טוב חברים, המתנו שתי דקות, קיבלת מהחריה בסטפים וכו', מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר, ואתם מוכנים לקצת מתמטיקה בדידה, אנחנו נמשיך את זה כמובן מחרתיים באופן מסודר. אני, לפני שאנחנו מתחילים, תזכור את כל מה שקורה, כרגיל, רק רוצה להסביר איך אנחנו מתנהלים פה בזום, לא חושב שהיה לנו, לא היה לנו, כן, אולי ראיתם משהו כזה הקלטה נערש. לא היה לנו עבודה ככה דרך הזום, אז מה שאני עושה זה אני משתף את המסך שלי על החמודי הזה, זה נקרא ליקס, פה אני כותב, זה כאילו הלוח יעני, ואז אני הופך את זה ל-PDF, ואני אשלח לכם את ה-PDF של מה שנכתב פה היום. שוב, בעמוד, כמו שאתם יודעים, בתחילת הסמסטר, שמתי PDFים שלפני שנתיים, שהיה קורונה והכל היה בזום, ושלפני שנה, שהיה בסוף הסמסטר קורונה, זה היה בזום, ככה שבסוף הדבר הזה מכסה את כל החומר, אבל יהיה לכם גם PDF של ספציפית הרצאה 9 גם מהסמסטר הנוכחי והקלטה כרגיל, ככה זה קצת זמן עד שהיא תעלה, אבל עד מחר בבוקר אני מאמין שהדברים יהיו. מכם אני לא צריך הרבה, אבל אם יש לכם שאלה תשתדלו ככל הניתן לשאול אותה דרך המיקרופון, בסדר? מכיוון שכאשר אני משתף ככה את המסך אני לא שלא רואה בכלל, אני פחות רואה את הצ'אט, זה יותר נוח לשאול לשאול דרך המיקרופון. כמובן, אם מישהו אין לו מיקרופון, ההורים שלו אחים, הוא מאוד צרוד, אז שישלח הודעה בצ'אט ומישהו אחר יראה ויגיד, או שאני בדיוק מסתכל ויגיד. אבל שוב, עדיף בשורה התחתונה, לשאול את השאלה, או את השאלות שיש לכם, דרך המיקרופון. אז אנחנו היום, אני רוצה לדבר על יחסי שקילות בגדול, עם דוגמאות, עם משפטים, תכונות, מה שצריך, ולהספיק יחסית בעריכות, אבל כמובן ככל שהזמן יתיר, כמו שהבטחתי לכם, כמו שגם היה בשנה שעברה, ושוב, ההקלטות שנה שעברה זה לא סוד, כולן זמינות. דוגמה ממבחן שעוסקת בזה. לפני כן כמובן תזכורת, עברו קרוב לשבועיים מאז שדיברנו על הדברים האלו, כמובן שבתרגול זה היה לא מזמן, הכל יחסית, לכל הדברים שאנחנו רוצים לומר. אז תהי A קבוצה, ויהי R, R יחס על A, אולי שווה רק לומר דבר אחרון, מבחינת הלוז רגיל, יש לנו שעתיים וחצי לשרוף, שזה בעצם שעה ורבע, רבע שעה הפסקה, ואז עוד שעה, כמובן שדקה פה, דקה שם, אנחנו לא רבים, אז אם נעשה חישוב נכון, שש וחצי, נצא להפסקה, נחזור ברבע לשבע, ואז עוד שעה עד רבע לשמונה, שוב, זה לחוסר של שבוע שעבר, כן, השבוע נפגשים רגיל בכל מקרה ברביעי, וככה גם בשלושת השבועות הנוספים שנותרו עד הסמסטר, עד סוף הסמסטר. אנחנו אומרים ש-R הוא רפלקסיבי. אם לכל איבר A ב-A, מתקיים ש-A פסיק A שייך ל-R. דיברנו בארצות קודמות, אני אפשר לסמן A-R-A, ולהגיד בעברית מה זה תכלס אומר. כל איבר נמצא בזוג עם עצמו ביחס או משהו בסגנון. R נקרא סימטרי. אם לכל A ו-B ו-A מתקיים שאם יש לכם A-B ב-R, אז יש לכם גם B-A. אמרנו שתכלס סעים ורקים, אמרנו בעברית לכל זוג נמצא הפוך שלו. שוב, דיברנו על הכל באריכות בהרצאה 8. אם אני לא טועה, אז כן, זה 8 ועכשיו זה 9. R נקרא טרנזיטיבי, R נקרא טרנזיטיבי, אם לכל שלושה איברים A, B ו-C ב-A, מתקיים משפט הגרירה הנאה הבא, אם A, B נמצא ב-R, ורם B, C נמצא ב-R, אז AC נמצא ב-R. יחס שהוא גם רפלקסיבי, גם סימטרי, גם טרנזיטיבי, נקרא יחס שקילות. גם רפלקסיבי, גם סימטרי, גם טרנזיטיבי, נקרא יחס שקילות. למשל, שוב, עדיין תחת תזכורת לדוגמות שכבר ראינו, אז אחד על הקבוצה
על הקבוצה 1, 2, 3, 4. היחס R המוגדר באופן הבא, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, ברח לי פה הפסיק, והוספנו פה של הספורט גם את 1, 3 ואת 3, 1. היחס הזה הוא יחס שקילות, שכמו שאמרנו בבואך סיום הרצאה 8, נאמר זאת שוב כאן, לא נכנס עכשיו לבדיקה מדוקדקת של במיוחד הטרנזיטיביות, כן, טיפה מסריח, אבל אם אנחנו עושים את זה, אם אנחנו עושים את זה, אנחנו בודקים שאנחנו הולכים מגלים שהתכונות מתקיימות, והוא יחס שקילות. דוגמה נוספת שראינו, אני לא זוכר את המספר המדויק שבו השתמשנו, אבל או 7 או 5, גם עשיתי דוגמה אחת בהרצאה שלכם, דוגמה שלי בהרצאה של אחרי צהריים, אז בואו נשתמש את סתם מספר, בסדר, אז על הקבוצה Z, קבוצה A שווה Z, היחס R המוגדר באופן הבא, כמו שאומרת, היא קבוצה כמו כאן, קבוצת כל הזוגות A ו-B, ששייכים ל-Z כפול Z, כך שעשינו שבע אצלנו, שבע מחלק את B פחות A, או שבע או חמש, לא זוכר, או A פחות B, לא כתוב שבע. הוא יחס שקילות. ראינו בהרצאה הקודמת, הוכחנו את זה יפה, הוכחנו בהרצאה הקודמת, כמובן, בל נשכח שהיה חזק, שהוא אכן רפלקסיבי, סימטרי וטרנזיטיבי. אז אלו דוגמאות. אנחנו כבר הגדרנו את המושג של מחלקת שקילות, והספקנו להדגים, אבל אני רוצה לדבר עליו קצת יותר באריכות, אז אני כבר ארשום פה כותרת חדשה של מחלקות שקילות וקבוצת מנה. אני מדבר על מה זה קבוצת מנה. לפני שנמשיך, יש למישהו שאלות על התזכורת שהזכרנו? אוקיי. אז בואו נדבר על ההגדרה של מחלקת שקילות. אני מדגיש עוד פעם, זה גם אתם צריכים להדגיש, אחרי שאני שומע את התהי וזה. תהי A קבוצה והיא R יחס שקילות על A. אם זה לא יחס שקילות, אני לא שחק על משחק. אם זה לא יחס שקילות, אנחנו לא מדברים בכלל על המושגים האלה של מחלקות שקילות של קבוצות מנה. אז לכל איבר A קטן שנמצא ב-A גזול, מה החלקת השקילות? בוא נעשה בולד, יעני הגדרה, אפקטים אפקטים. החלקת השקילות של A מסומנת במנוס סוגריים מרובעים של A, ואיזה R קטן כזה כאינדקס. פסיק נקודה, זו קבוצת כל האיברים מ-A שנמצאים בזוג ביחס עם A הקטן שלנו. כלומר, בכתיב מתמטי, A פסיק R זה קבוצת כל האיברים B מ-A, כך ש-A פסיק B זה זוג ביחס. הערנו, אולי נאמר את זה עוד פעם בצבע אחר, כהערת שוליים, יש למישהו איזה צבע מבין אלו פה שהוא מעדיף או שאני אבחר? נעשה צבעתי. מכיוון שייך הסימטרי, A, B שייך זה כמו B, A שייך, אפשר לרשום גם, אפשר באותה מידה לרשום שם מחלקת השקילות, זה קבוצת כל הזוגות, כל האיברים, סליחה, B, ככה שלא A פסיק B, אלא B פסיק A נמצא ביחס. למשל, בדוגמה הראשונה שלנו, זה A, או זו A, זו נעמי, והיחס הוא, ו...
ה-PDF, אני לא יודע אם זה כסף שורה אחת, פה זה נכנס, שיהיה בסדר. זה מה שאנחנו עושים פה, ה-PDF זה תועלת שולית, אני כותב בכיתה, אין PDF בכלל, בכלל בחטא, לא צריך להתלונן. מה מפלסי, מה המפלסי? מה הן מחלקות השקילות במקרה שלנו? בואו שנייה נחשוב את זה. אני רוצה לעשות את זה בשני שלבים. אני אנסה פה מלחכה לשתי שורות, בדיעבד נתפוס פחות מקום שאנחנו עושים. מחלקת השקילות של אחד בואו נרשום בעריכות, ואז בקצרה את האחרות. אז מחלקת השקילות של אחד, קבוצת כל האיברים B ששייכים ל-A, כך שאחד פסיק B זה זוג ביחס. ושוב, כמו שהדגשנו כבר בשבוע שעבר, מדובר קודם כל בקבוצה, קודם כל סוגרן מסוסלים בנקר בהרכב. דבר שני, עברי הקבוצה הם לא זוגות. אני לא רושם את הזוגות שבהם אחד מופיע. אני רושם את האיברים הבודדים, אלו שנמצאים עם אחד ביחד בזוג. במקרה שלנו, שוב, אמרנו את זה כבר שבוע שעבר, ושבועיים זה היה, סליחה, אנחנו גם רואים את זה פה, מי נמצא עם אחד בזוג? אז אחד נמצא עם עצמו, זה שלוש. תמיד נמצא פה עם אחד, אז מדובר כאן על אחד ושלוש. באופן דומה אני יכול, ואני גם אעשה זאת יותר בקצרה, אני רשום את מחלקות השקילות של שאר האיברים. מחלקת השקילות של שתיים היא כל הקברים שנמצאים שתיים ביחד בזוג, כאשר מתבוננים היטב בכל ששת הזוגות שיש לנו כאן ביחס R, מגיעים למסקנה שהמספר היחיד שנמצא עם שתיים ביחד בזוג הוא שתיים. מחלקת השקילות של שלוש, מי נמצא עם שלוש בזוג? גם אחד וגם אחד. למה אחד לא נמצא במחלקת שקילות? עוד פעם? למה אחד אחד לא נמצא במחלקת שקילות? שוב, אני מדגיש, מי שנמצא במחלקת השקילות זה לא הזוגות שבהם האיבר נמצא, אלא האיברים שנמצאים איתו ביחד. אני לא רושם את הזוג אחד אחד, אלא אני רושם את האיבר אחד. זה שנמצא עם אחד ביחד בזוג. אני לא רושם את הזוג אחד שלוש, אני רושם את האיבר שלוש, שנמצא עם אחד ביחד בזוג. ועל זו הדרך. מחלקת השקילות של שלוש, שוב פעם, זה אחד ושלוש, ומחלקת השקילות של ארבע, זה רק ארבע, כי הוא המספר היחיד שנמצא עם ארבע בזוג. ביחס R שלנו. אז זו מחלקת השקילות. אלו מחלקות השקילות ביחס ספציפי הזה. שאלות נוספות על הדוגמה שרשמנו כאן. אוקיי. עכשיו, אני יכול להגיד את המושג השני שמופיע בכותרת, זה המושג של קבוצת מנה. אז כעת, קבוצת המנה מסומנת באופן המעניין הבא. אני מסומן את זה ככה, זה כאילו A ו-R, לוחסן כזה, אבל הוא, כמו שהבטחתי לכם, שדיברנו על הפרש בסוף הרצאה 5, אז הנה בתחילת הרצאה 9 זה מגיע, יש לוחסן שמתחיל משמאל למטה, לא משמאל למעלה, וזה הלוחסן של קבוצת מנה. אני קורא את זה בעברית A מעל R, בסדר? זו הקבוצה, של כל מחלקות השקילות. זו קבוצה של קבוצות. כל מחלקת שקילות זה חייר הקבוצה, כלומר בכתיב מתמטי אפשר לומר משהו כזה, זה הקבוצה של כל המחלקות, כל הסוגריים מרובעים, A של R, כך ש-A שייך ל-A, כל האיברים של כל אחד מחלקה משלו, למשל בדוגמה שלנו, זה אולי עשה בוד, פשוט זה הגדרה, קונטרול N ולא קונטרול M, בינצ'ניה, זה יעבוד, בדוגמה שלנו, בוא נעשה קונטרול S, יותר ביטחון. בדוגמה שלנו,
קבוצת מנה זה הקבוצה של מחלקות השקילות. יש לי אמנם ארבע מחלקות שקילות, אבל שתיים מהן חוזרות על עצמן. חודים שבקבוצה, וזו קבוצה, סודאי מסוסלים, אין טעם לרשום את אותו האיבר יותר מפעם אחת, ולכן בפועל מחלקות השקילות שלנו השונות זו מזו, אז המחלקה עם 1-3, המחלקה עם 2, והמחלקה עם 4. זו קבוצת המנה. כפי שנראה, שוב, אני מנסה להספיק היום ככל שנספיק, אני אשתדל לשאלה מלאה, ממבחן, דברים שאוהבים לשאול. בואו תמצאו את קבוצת המנה. אם כבר הגענו עד לכאן, אפשר להעיר שיש מושג נוסף שנקרא האינדקס. בסדר, האינדקס הוא הגודל, כלומר מספר האיברים בקבוצת המנה. למשל, בדוגמה שלנו, האינדקס הוא 3. אין לזה סימון מתמטי יפה, מעבר לסימון שאנחנו מכירים, להשתמש בערך מוחלט כדי לתאר גודל של קבוצה. זה הערך המוחלט של A מעל R, זה 3 בדוגמה הספציפית הזאת. כאשר יש אינסוף מחלקות שקילות, או מסך זה אחד, כאשר קבוצת המנה אינסופית, עוד לא יודעים לדבר על גדלים כאלו של קבוצות אינסופיות, אנחנו נלמד לעשות את זה בקורס הבא, לא יודע אם ספציפית יהיו בקבוצה איתי או משהו, אבל משהו שקורה בקורס בגדה 2. כאשר קבוצת המנה היא אינסופית, אז פשוט נאמר, או נאמר בפשטות, שהאינדקס הוא אינסופי. ומה קורה? כאילו, איך מוצאים אינסוף מחלקות שקילות? זו בעצם השאלה הבאה שאני רוצה לשאול, והיא תרוש מאיתנו כמה עבודות. לפני כן, שאלות על המושגים שהגדרנו פה והדוגמה שהדגמנו אותם באמצעותה? אוקיי. אז אני רוצה עכשיו לשאול את השאלה המתבקשת. שוב, אם נזכר, עוד מעט כוונה היום מתישהו, נסתכל על השאלה, אמרנו אין יחסים כאלה חמודים, לכן השקענו זמן לא מבוטל מתחילת ההרצאה הקודמת כדי לדבר על סתם יחסים מוזרים, קבוצות, זוגות סדורים, סתם לדעת, להרגיש בידיים יחסים כאלה, כמו למשל היחס הזה, כן? שאנחנו נדבר עליו בהרחבה היום אבל בהקשר מעט אחר. איך אני מוצא אין מחלקות שקיעות אם יש לי אין סוף כאילו? כן, זה כאילו הבעיה. מבחנים, וגם כללי במתמטיקה, כללי כשאלה מתמטית, היחסים בדרך כלל מוגדרים על קבוצות אינסופיות, כלומר יש אינסוף איברים, איך אפשר במצב כזה למצוא את כל מחלקות השקילות? כאילו, איך נדע שמצאנו את כולן? הרי יש אינסוף, איך נדע מתי לעצור? בסדר? איך נדע מתי לעצור? איך נדע מתי מחלקות חוזרות על עצמן, כמו המחלקות של 1 ו-3, בדוגמה שלנו, נעשה את זה פה עם מקפים ולא עם פסיק, מבלי לחשב אותן במפורש. אין לי זמן, אין לי פנאי, לחשב אין סוף דברים. בשביל הדוגמה, בסדר? נתבונן ביחס השקילות הבא על המספרים הטבעיים, המספרים שלך השלמים Z. אז אני אומר, טבעיים כנראה, אבל שני זה יותר נוח. לא 7, כי 7 ייקחתי פה את הזמן, מסכל לו 3. ושוב, על היחס הזה, אנחנו נדבר באופן כללי. הערתי את זה בעל פה. בהרצאה הקודמת, אני מעיר את זה שוב פעם בעל פה פה, השבע לא שינה שם שום דבר, זה אחר באותה מידה 3 או 200 או 20, מה שאנחנו שם זה ההפרש הזה, לא אומר את זה עכשיו מפורשות, אבל אנחנו נדבר על זה אולי שוב כמו שמעתי היום, באופן מעט שונה, נדבר כאן על היחס הספציפית,
שווה להשקיע עליו קצת דיבור. בכל אופן, אם כבר רצנו, אולי שאני לא אשכח, אני רוצה גם לדבר על, טיפה לסבר את האוזן, על מה זה יחס קילות, למה זה טוב, כן? שוב, המטרה העיקרית שלנו, זה לעשות ארגזים באייטקס, אתם פה אבץ, אחרי שתשחררו ב-20-30 או משהו כזה. כשזה צריך תואר, ככה עובד לשוק העבודה היום. בדרך כלל לפחות. לא הכרחי, אבל משפר את הסיכוי. אבל כן אפשר לדבר על מה יצא מאחור המתמטית, למה זה טוב. כן? כמו שיצא לנו להעיר ככה בקטנה, למשל על CNFDN. למה זה טוב? אז אמרנו, שמע, אם אתה רושם פסוק ככה, מאוד קל לבדוק אם הוא נכון, הוא לא נכון, הוא לא עוד וזה. אז גם פה אני רוצה טיפה, מתישהו היום, שתי שלוש דקות, דבר על כאילו מה, למה דווקא יחס שקילות, כן? למה דווקא הסג הזה, יש לו שמות והגדרות ואנחנו נתקלטים אותו. אז זה עוד דבר אחד שאנחנו צריכים גם להספיק היום, בין היתר. אז היחס שקילות הזה, כן? יש בזה עד אינסוף מספרים. אני יכול למדוד מחלקת השקילות של 0 ושל 1 ושל 2 ושל 3 ושל 4, או כשעשיתי את זה, הייתה לזה תוחלת. הקבוצה האיסופית, מתישהו, כשהגענו ל-4, אחרי שהתחלנו מ-1, זה הסתיים. פה, אני יודע מה, נכון? איך אני יודע מתי לעצור? או אולי משהו אחר, להגיד, שמע, יש אינסוף מחלקות, וכולם שונות זומים. אז בשביל זה, אנחנו צריכים את המשפט הבא. לשם כך, אנו זקוקים למשפט הבא. קוראים את המשפט החשוב, כן, כי אין לו שם יותר טוב. משפט על מחלקות שקילות, ואנחנו נראה למה הוא חשוב, כי הוא עוזר לפתור שוב, כמו שצריך את התרגילים הרלוונטיים הרלוונטיים, אנחנו נראה את זה כשנגיע. אז המשפט החשוב אומר את הדבר הבא, תהי A קבוצה, והיא יחס R יחס שקילות על A. מחלקות השקילות מקיימות את שלוש התכונות הבאות. דבר ראשון, לכל איבר A, מחלקת השקילות שלו היא לא קבוצה ריקה. האמת שזו תכונה שלא כזה חשובה על זה, אבל תכף זה כבר תהיה. אם נספיק עוד משהו, שנה שעברה לא הערתי את זה, אם נספיק, אולי נעיר למה, כן, שווה לדבר על זה שהיא לא ריקה, אבל כשנפתור תרגילים, וזה נראה שזה נפתור שוב, לא תרגילים, זה הרצאה בתרגול, וכן תרגילים איתך אני רוצה לעשות לפה, כמו שאמרתי לפעם, אנחנו נראה שזה כאילו פחות חשוב משתי התכונות הנוספות שנרשום. דבר שני, אולי דבר ראשון עוד פעם, בוא נשמע את זה בעברית, מחלקות השקילות הן לא ריקות, כלומר, לכל A ו-A, כל A ו-A מתקיים שמחלקת השקילות כזו. דבר שני, האיחוד של כל מחלקות השקילות הוא A, כלומר, בכתיב מתמטי, אנחנו יודעים לסמן ייחודים באופן מסביע רצון, כמו שצלנו לדבר על זה בתחילת הרצאה 7. אפשר להגיד משהו כזה, הייחוד רץ על כל האיברים, זה יצא מכוער, אז אני אעשה את זה ככה, אני אעשה את זה באופן מתחכם, עם אנדרסט, ושיצייר בתוך השורה, פה אני אעשה ביג קאפ, כאן אני אעשה A שייך ל-A, אם רצים על כל האיברים ב-A ועושים ייחוד של כל המחלקות, מקבלים את הקבוצה A כולה, ומחלקות שקילות הן שוות או זרות, יתרה מזאת, אם איברים מתייחסים זה לזה, בהרצאה 7 אמרנו, הכוונה יש להם זוג ביחס, אז יש להם את אותה מחלקת שקילות, ואם איברים לא מתייחסים זה לזה, אז מחלקות השקילות שלהם זרות, כלומר בכתיב מתמטי, לכל A ו-B ששייכים ל-A, מתקיים הפסוק הבא. אם A, B שייך ל-R, אז ל-A ול-B יש את אותה מחלקה, וגם מתקיים, אם A ו-B לא שייך ל-R, תכלס גם זה, ואם ורק אם, לא שייך ל-R,
אז המחלקות הן זרות, כלומר החיתוך שלהן הוא ריק. ותכלס, החץ הוא אם ורק אם, חץ הוא דו-כיווני. אז קודם כל, וואט? מה לעזל רשום פה? אבל כמו שאנחנו תמיד אומרים, אנחנו רואים תיאור כללי. מי שחושב שהוא הבין איך שהוא ראה תיאור כללי, ונראה קצת, טיפה, טיפוני, מתבלבל, אנחנו צריכים לראות דוגמאות כדי להבין מה קורה כאן. ושוב, אנחנו נראה בהמשך היום איך זה עוזר לנו להוכיח, איך שאלות על אינסוף מחלקות, איך אנחנו רוצים לראות כמה דברים לפני כן. בסדר? הדבר שאני רוצה לעשות כדי להגיש את המשפט הזה בידיים, כל האותיות והמלל פה, זה שנסתכל על הדוגמה שלנו, בסדר? ונשתכנע, כאילו, כמובן שדוגמה זה לא אוכל, אני כן רוצה להוכיח אותו, אבל כן נעזר בדוגמה הזו כדי להשתכנע שהמשפט הוא נכון. קודם כל, יש לי בכל אחת מהמחלקות שקילות שלי איבר מסוים. תכלס, תמיד האיבר עצמו נמצא שם כיחס רפלקסיבי. תמיד אחד יהיה עם אחד בזוג, תמיד שתיים יהיה עם שתיים בזוג. לכן, אחד תמיד נמצא במחלקה של אחד, שתיים תמיד נמצא במחלקה של שתיים, ועל זו הדרך. תמיד המחלקות, שוב, מה שעכשיו בתחלת זה כאילו ארבע המחלקות בדוגמה שלנו, הן לא ריקות. דבר שני, אם אתם עושים ייחוד על כל המחלקות, על 1-3, ייחוד 2, ייחוד 1-3, ייחוד 4, מן הסתם תקבלו את הקבוצה כולה, 1-2-3-4, זה כאילו התנאי השני שרשמתי פה, והתנאי המעניין זה התנאי השלישי. אם לאיברים יש זוג ביחס, כמו למשל 1 ו-3, אז יש להם את אותה המחלקה, 1 ו-3. אם לאיברים אין זוג ביחס, כמו למשל בדוגמה שלנו 1 ו-2, אז לא רק שהמחלקות שלהם שונות, אלא הן ממש זרות, אין שום איבר משותק למחלקה של 1 ולמחלקה של 2, או למחלקה של 2 ולמחלקה של 4. כיוון שאין לי ביחס את הזוג 2-4. לא, במילים מעט שונות, לא יכולה להיות סיטואשן שבה מחלקה אחת זה 1-2, והמחלקה השנייה זה 2-3, שרק חלק מהאיברים משותפים. אין דבר כזה. או שזה אותה מחלקה, כמו 1-3 ושוב פעם 1-3 פה, או שהן זרות לגמרי, כמו 1-3 ו-2. ואני אומר, יתרה מזאת, לא רק שאנחנו יודעים שהן או שוות או זרות, אנחנו גם יודעים מתי זה קורה. אם לאיברים יש זוג ביחס, שוב, כמו 1 ו-3, אז יש להם את אותה המחלקה, ממש אותה קבוצה. אם לאיברים אין זוג ביחס, כמו למשל 1 ו-2, המחלקות שלהם ממש זרות. אנחנו רואים את איך כל שלוש התכונות האלו מתקיימות. זה סוג של בזער אנפין, כי הדוגמה יחסית קטנה במקרה הזה שלנו. אבל הטענה שלי, המשפט שלי אומר שזה נכון תמיד. ואני גם רוצה להוכיח אותו, לא יודע אם עד הסוף של הסוף כל הפינות, אבל כן בהחלט להסביר בעריכות, בסוף כנראה זה הוכחה מסודרת, למה כל הסעיפים נכונים. רק לאחר מכן אנחנו נוכל להתפנות ולהסביר איך הוא נעל השאלה שבה התחלנו, בסדר? אז את זה אולי שווה לרשום כרגע בסוגריים, כי ייקח זמן עד שנדגים את השימוש במשפט, לטובת מציאת מחלקות השקילות של היחס האינסופי. ואז שוב, מתישהו יבוא יום גם דוגמה מבחן. לפני שאני מוכיח את המשפט, שאלות על איך הוא בא לידי ביטוי בדוגמה? אוקיי. אז אני רוצה שנייה לסדר כאן, בואו נעשה כאן קיצה ובואו נעשה עכשיו הוכחה. כן, נעשה קיצה, לא משהו בשעה הוכחה. לא, נעשה קיצה. אז הוכחה. אז קודם כל,
חשוב לזכור לפני ההוכחה, לפני ההוכחה, חשוב להדגיש את ההגדרה של מחלקת שקילות. איבר X נמצא במחלקת שקילות של מישהו Y, בכוונה אני רושם X, Y, לא A ו-B, שהאותיות שכבר רשמנו כאן לא תבלבלנה אותנו עוד פעם. איבר נמצא במחלקת השקילות, אם ורק אם, בוא נעשה חץ כפול, יותר קל לי לרשום כי זה קצר, אבל שעושים חץ לא כפול, אפשר כמובן גם, הזוג Y פסיק X נמצא ביחס, כפי שכבר הערנו, היחס סימטרי, אז אפשר לשאול במקס Y לא קראתי. אז זו ההגדרה. עכשיו, דבר ראשון, למה מחלקות השקילות הן לא ריקות? אמרנו בעל פה, שאני צודם פה, הוא מסודר. יש לנו איזשהו איבר A ו-A, צריך להסביר למה מחלקת השקילות שלו איננה ריקה. אבל, מה אמרנו? תמיד איבר נמצא במחלקה שלו. שוב, הלוח קצר, המלאכה מרובה, אנחנו רואים את הדוגמה, אם כי כאן בניגוד ללוח, גם אם עברו שעתיים אני יכול לגלול אחורה ולראות את זה, לוח אני לא יכול לגלול למה שמחקתי כבר. אחד שייך למחלקת השקילות של אחד, שתיים לשתיים, שלוש לשלוש, ארבע לארבע. זה לא קסם. זה כי הזוגות, אחד, אחד, שתיים, שתיים, שלוש, שלוש, ארבע נמצאים פה, וזה גם לא קסם, זה כי יחס הוא רפלקסיבי. זה גם לא קסם, יחס רפלקסיבי כי יודע שהוא יחס שקילות. מכיוון שער יחס שקילות, R רפלקסיבי, R רפלקסיבי, ולכן A פסיק A שייך ל-R. A נמצא בזוג עם עצמו, לפי ההגדרה של מחלקת שקילות. פירוש הדבר ש-A שייך למחלקה של עצמו, ובפרט המחלקה לא ריקה. יש שם מישהו. שוב, זה לא חייב להיות מישהו היחיד. כן, בדוגמה שלנו, במחלקה של אחד, גם יש את שלוש. אבל אחד חייב להיות במחלקה של אחד. ולכן, מחלקת שקילות היא אף פעם לא ריקה. לפחות האיבר של המחלקה, זה שהנציג שלה, מה שנקרא, נמצא שם. שאלות על מה שרשמנו כאן באחד? אוקיי, דבר רגע בשתיים, זה יותר מעניין. אני צריך להראות פה שוויון בין קבוצות, נכון? אנחנו צריכים להוכיח שוויון בין קבוצות. ומה יותר ראוי? מחלה דו-כיוונית. מצד אחד, צריך להוכיח שהקבוצה A מכילה את האיחוד. כל Z זה מקש מבורך, אני חושב את זה ככה. צריך להראות ש-A מכילה את האיחוד, אבל זה די ברור. גם הכיוון השני די ברור, אבל עדיין. כל אחת ממחלקות השקילות, כפי שאמרנו, היא תת קבוצה של A. נכון, זה קבוצת האיברים, זה הגדרה. קבוצת האיברים מ-A שעושה איזשהו תנאי. לפי ההגדרה של מחלקת שקילות, כל מחלקת שקילות מוכלת ל-A, קבוצת איברים מ-A, שהם מקבלים תנאי מסוים, להיות בזוג וזה, ולכן גם האיחוד שלהם מוכל ב-A. אם קבוצה אחת, שנייה, שלישית, כולן מוכלות ב-A, אז גם האיחוד שלהן מוכל ב-A. לא יודע, אמרנו את זה מפורשות לאורך כל התכונות שדיברנו עליהן החל מסוף ההרצאה 5. אבל א', אפשר פורמלית יותר, כלומר, יהי X שייך ל-O, לפי הגדרה של איחוד, קיימת מחלקה שהוא שייך אליה, ולכן... זה נראה לי מספיק בשלב הזה של הקריירה המתמטית שלנו. גם הצד השני, לא כזה מסובך, מצד שני, צריך להוכיח שהקבוצה A מוכלת במחלקת שקילות,
אז אתה עושה... זה היה חלק? לשם כך יהי איזשהו x ב-a וצריך להוכיח ש-x שייך לאיחוד, זו ההגדרה של החלה. אם איבר נמצא פה, אז הוא נמצא פה. אבל למה זה נכון? תכלס זה עובר לפי מה שאמרנו כאן, לפי מה שראינו באחד, כן, לפי מה שראינו בהוכחת התכונה הראשונה, או בשביל זה במספרים, תכונה אחד, כל איבר שייך למחלקת השקילות של עצמו. כמובן יכול להיות שהוא שייך למחלקות נוספות, אבל בנקר בהרכב למחלקה של עצמו הוא בוודאות שייך, ולכן בסיטואציה כזו, כשאני עושה איחוד של כל המחלקות, אני בוודאי שייך לפחות אחת מהן, נכון? כל איבר של המחלקות של עצמו, לכן קיימת מחלקה אחת לפחות מבין כל המחלקות ש-X שייך אליה, ולכן X שייך גם לאיחוד של כל המחלקות. הרי מה זה האיחוד? או שאני פה, או שאני פה, או שאני פה, או שאני פה, ואני אמצא באחד מהם. אז זה טרו, אז אני שייך גם לאיחוד. אז האיחוד של כל המחלקות השקילות שווה לקבוצה, שוב, אין שם זוגות, יש שם איברים בודדים, אנחנו נראה עוד מעט איך זה ביחד עם שלוש עוזר לנו. בואו אני עושה פה גם רווחים בכל זאת, בין 1 לבין 2 ובין 2 לבין 3. נראה איך ביחד עם 3 זה עוזר לי לפתור את השאלה של מה עושים כשיש אינסוף. לפני כן יש שאלות על מה שאמרנו פה ב-2. אוקיי. אז בואו נסתכל על התכונה השלישית. צריך להוכיח פה שני דברים נפרדים, כן? יש כאן שתי טענות נפרדות להוכיח, זאת וזאת. מן הסתם הן דומות, כן? מתחילות בתנאים דומים, יכול להיות שהן חותינה דומות, אבל בפועל הן טענות נפרדות, כן? צריך לטפל בהן כל חמש, זה 3א ו-3ב. אז בשביל להוכיח את הטענה הזאת, נניח שנעשה את זה מה שנקרא, קראנו לזה בהרצאה 4, הוכחה ישירה, דרך המלך, נתחיל מזה ונוכיח ש... זה? שוב, אנחנו רוצים להוכיח שוויון ולכן נשתמש בהכלה דו-כיוונית, נסתפק ולהוכיח שמחלקת השקילות של A מוכלת במחלקת השקילות של B, הרי מדובר סתם באותיות A ו-B, ההוכחה עבור מחלקת השקילות של B מוכלת במחלקת השקילות של A היא דומה, רק להחליף את האותיות A ו-B בהוכחה שלי רשום. כדי להוכיח הכלה, בוא נעשה פה פסיק נקודה אולי. כדי להוכיח הכלה, אני יודע מה צריך לעשות, זה קרה גם פה, זה קרה לא מעט לאורך הסמסטר, גם קריאות בהמשך. אני לוקח איבר כאן ורוצה להוכיח שהוא נמצא פה. אז בשביל הכלה, שם כך, יהי x ששייך לזה, וצריך להוכיח שהוא שייך למחלקת השקילות של B. זו הגדרה של הכלה. שימו לב, אנחנו אמרנו יחס שקילות, אם זה לא שקילות, אין מה לדבר וזה. עד עכשיו השתמשנו רק ברפלקסיביות, כן? אז כנראה שמתישהו, וזה מתישהו, נצטרך להשתמש גם בסימטריות וגם בטרנזיטיביות.
מה אני יודע, מה אני רוצה להוכיח. תזכרו מה זה אומר לי לא מחלקת השקילות, כן? להיות בזוג עם האיבר. אני יודע ש-X נמצא בזוג עם A, רוצה להראות שהוא נמצא בזוג עם B. אז אם כן, זה לא כזה מורכב, אם ככה פורטים את זה לפרוטות, ככה אני אומר מדי פעם עובדות כל הוכחות. בפועל זה הרבה שלבים קטנים בהגדרות, וזה מסתדר צעדי ככה יעקב בצד אגודל כאלה. X שייך למחלקת השקילות של A, פירושו ש... A פסיק X שייך ל-R, ככה הגדרנו, נכון? מכיוון שהיחס סימטרי, אפשר לומר ש... מה זה גם קודם מצב הטיל, אפשר שיהיה מפורשות? אפשר לומר ש... X פסיק A שייך ל-R. בתוספת הנתון, ש-A פסיק B שייך ל-R, טרנזיטיביות תיתן לנו יש לי x פסיק a ויש לי a פסיק b תיתן לנו x פסיק b שוב סימטריות נותנת b פסיק x וזו ממש ההגדרה של מחלקת השקילות של b יש לי b פסיק x x שייך למחלקה שלו, תחליפו פה את האות y באות b, בסדר? בואו תחליפו את האות y באות a. ולפי ההגדרה של מחלקת שקילות, אנחנו נקבל שבאמת ה-x שלנו החמודי שייך למחלקה המתוקה של b המקסימום. ושוב, זה החלה אחת, החלה השנייה, תחליפו את האותיות של a ו-b, ותקראו לי מה שאתם רוצים. שוב, מלכתחילה אפשר לומר בפה מלא, תקשיב, היחס סימטרי, אז לא משנה אם רושמים x פסיק b או b פסיק x, ולהשתמש בזה. אבל פה עשינו את זה קצת באריכות, לא קרה כלום לאף אחד, לפחות אני מקווה, אני לא אתכם בקיט בזום, אבל אני מקווה שכולם בסדר, אחר כך זה אותי. אני אמשיך אל הטענה השנייה שרשומה בתכונה 3, שאלות על מה שעשינו כאן בתכונה הראשונה. שלא מזיק אולי לומר מפורשות, היחס הוא סימטרי וטרנזיטיבי, מכיוון שה... אנחנו יודעים שהוא יחס שקילות, בסדר? אז... זה צבע אחר. מה שזה אחרי שישום את בית קיל. בשביל להוכיח את הדבר הזה, כלומר, עלינו... רשמנו מספיק כדי שזה יעלה מהעין, בשביל להוכיח את זה. נניח שזה קורה, שהם לא נמצאים ביחד בזוג, ונוכיח שזה קורה. נעשה זאת בשלילה, פעם זה יותר קל, כי כמו שאומרים מדי פעם, אם שייך ל... וזה, קצת קשה לעבוד, צריך או שלילה או מה שבהרצאה 4 קראנו לו קונטרה פוזיטיב שיהפכו את הסדר ואז יותר קל לעבוד בהכי אפשר לעשות גם את הסור קוד קונטרה פוזיטיב אז מה אני עושה בשלילה? נניח שזה שונה מ-0 שונה מקבוצה ריקה, תגיד לי ונגיע לסתירה כלומר, כנראה נגיע לסתירה בזה ש-A פסיק B כן שייך ל-R, אבל בהחלט יכול להיות אולי סתירה אחרת, לא יודע, 0 שווה 1, כל מה שסתירה מבחינתנו זה בסדר. מה זה אומר ש-A פסיק B לא קבוצה ריקה? זה אומר שיש שם חיתוך בשליחה. יש שם מישהו, כן? אז אם כן, זה לא קבוצה ריקה, פירושו שקיים איזשהו איבר פה. לפי הגדרת חיתוך נוכל לומר ש x נמצא גם פה וגם פה לפי ההגדרה של חלקת שקילות אפשר לומר ש
a פסיק x נמצא ב-r, וגם b פסיק x נמצא ב-r. שוב, אני רוצה טרנזיטיביות שתקע אותי. לקבל a פסיק b שייך, לקבל סתירה. סימטריות מאפשרת לומר ש a פסיק x נמצא ב-r, וזה אני לא נוגע, אבל גם x פסיק b, כאילו לב אני עושה, משתמש בסימטריות, הופך בסדר, וזה עדיין סבבה, זה עדיין נמצא ב-r, וטרנזיטיביות הוא מטרנזיטיביות. אם יש לי a פסיק x ויש לי x פסיק b, יש לי גם a פסיק b, ואחד שגל זבק, זה סתירה למה שרשמנו כאן. וזו סתירה, או בסתירה, לכך שהזוג איננו נמצא ב-R. אז מחלקות שקילות, או שהן שוות יופי, או שהן זרות יופי. שוב, לא יכול להיות משהו באמצע. לא יכול להיות לי מחלקה 1-2, מחלקה 2-3. אין, או שאותו דבר, או שזה זר, בלי שום איבר משותף. שאלות על ההוכחה שתיארנו פה? אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לומר, כמה זה יתור לי צריך עוד דוגמה כדי לעשות את זה, וזה סתם דוגמה שהבטחתי פה. אתה מסוגרם, אני כבר נעתיק אותה. אז איך המשפט עוזר לנו? במציאת מחלקות שקילות בקבוצה אינסופית. אנחנו נתחיל למצוא מחלקות. למצוא מחלקות, כמו ש... מצאנו בדוגמה הסופית. המחלקה של האיבר הזה, המחלקה של האיבר ההוא, מחלקה של איבר מסוים, מחלקה של איבר נוסף. המשפט מאפשר לנו, נותן לנו תנאי עצירה, בסדר? מה שנקרא. לפי התכונה השנייה, האיחוד של כל המחלקות שווה לקבוצה כולה. לכן, ברגע שמצאנו מחלקות שהאיחוד שלהן הוא הקבוצה כולה, אנחנו יודעים שאלו כל המחלקות, ולא נמצא מחלקות חדשות. לכל איבר אחר שנחשב את המחלקה, נקבל כבר מחלקה שמצאנו. כמו שכשחישבנו את המחלקה של 3 בדוגמה שלנו, זו מחלקה שכבר מצאנו כשחישבנו את המחלקה של 1. זה תיאור כללי, כל פה בעברית. מישהו חושב שהוא הבין וכולי. בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי בדוגמה, ואז נוכל לסגור פינה. אז עכשיו אני הולך למעלה, לוקח את זה מפה, לא צריך עכשיו לסוגריים, בסדר? אז הקבוצה שלנו היא Z, ברוך השם, משתבח הבורא בכל העולמות, יש לה אינסוף איברים. בואו נתחיל למצוא מחלקות שקילות. בסדר? אין לזה התחלה וסוף מוגדרים, ממינוס אינסוף עד אינסוף, אבל כנראה שהמספר השלם הפשוט ביותר זה אפס. כן? למשל, זה המספר השלם הכי פשוט, בלי הדלת הזאת פה, הכי פשוט, אבל זה לא מאוד קריטי. כמובן לא חייבים להתחיל בו.
אולי אני אשים את כל כך להתחיל ב-0. אפשר להתחיל במיליון, אני אשמח שאתם אוהבים. אני פספסתי שנייה, מה שכתוב ביחד שקילות זה ששלוש מחלקת A פחות B? כן. כן, סגור, תודה. שוב, אנחנו עושים דוגמה לא טועה, גם עסקנו קודם על 7, אבל כמו שהערתי אמיר עוד פעם, אנחנו גם נדבר על זה היום יותר בעריכות, זה נכון לכל מספר, דווקא 3, 7 או משהו כזה. שאלות נוספות? אז לפי ההגדרה של מחלקת שקילות, מחלקת השקילות של 0, ההגדרה של מחלקת שקילות במתיק נדביק, זה ההתלבטות הנצחית. וכתיבה פה, מה יותר מהיר? להעתיק, להדביק, לשנות, פשוט לרשום ישר. הנה סתם זה מאוד תלוי בשעה ביום ובכסף שבו אני עושה את הדברים. אז זה כל האיברים B שייכים ל-Z, זו הקבוצה שלי A, כך ש-0 פסיק B שייך ל-R, זו ההגדרה של המחלקה. ספציפית אני יכול להתקדם כמובן עוד שלב, מה זה 0 פסיק B שייך ל-R? זה ש-3 מחלק את 0 פחות B. טוב, 3 מחלק את 0 פחות b זה פשוט 3 מחלק את b, נכון? אם מספר 3 מחלק את מינוס b, קודם שהוא גם מחלק את b, עכשיו נדבר קצת על מחלקת בהרצאות האחרונות בהקשר הזה, ואם רוצים, אפשר לרשום את זה גם באופן אחר. בסדר, זו קבוצת, אז אם כן, אפילו בעברית, אפילו בשחור, לא בצבע אחר, קבוצה, מחלקת השקילות של 0, זו קבוצת כל המספרים השלמים, שמתחלקים בשלוש, אפשר אם רוצים לרשום משהו כזה, איך נראה מספר שמתחלק בשלוש? שלוש כפול משהו. יעני, כל המספרים מהצורה שלוש, איזה אות באנגלית אתם אוהבים? מישהו העדפה? לא, אז אני אבחר, בואו נעשה שלוש, אוקיי? כך ש-K שייך לזה. זו מחלקת השקילות של 0. לא מצאנו את כל המספרים, נכון? המחלקות שמצאנו, הייחוד שלהן הוא לא הקבוצה כולה. סימן שעוד לא סיימנו. סימן שעוד מה לעשות. אז בואו נרשום את זה מפורשות. המחלקה שמצאנו היא לא הקבוצה Z כולה. ולכן נמשיך ונחשב, או ונמצא, אולי זה הפועל יותר נכון, את מחלקת השקילות של 1. אז מחלקת השקילות של 1, שוב לפי ההגדרה, אולי את זה אני יכול טיפה להעתיק, נכון? כל האיברים מהצורה 1 פסיק B, כאילו כל האיברים B ככה ש1 פסיק B נמצא ביחס, כלומר כל המספרים ששלוש מחלקת אחד פחות בי. איך נראה המספרים האלו? אז אם אתם רוצים לשאול אותם גם מפורשות, אפשר, פה זה כאילו די ברור, כן, שלוש, שש, תשע וזה. פה אפשר לשאול אם אתם רוצים, זה המספרים אחד, ארבע, שבע, ועל זו הדרך, וכמובן גם מהצד של המינוס, כאילו מינוס שתיים, מינוס חמש, מינוס שמונה, ועל זו הדרך. פה אפשר להגיד כל המספרים, שאם מחלקים אותם בשלוש, אז השארית היא אחד, או משהו כזה, זה פחות נחמד ממתחלקים בשלוש, אבל כן אפשר לרשום אותם באופן מסביע רצון, בראש פן הבא, פה אני לא אצפה קצר בלשונים, באפס הרחבתי את הדיבור, כאן אפשר לשים לב שהמספרים הם מהצורה 3K ועוד 1, כאשר K שייך ל-Z, ואני רוצה שנשים לב ש... שתי המחלקות שכבר מצאנו, כן, אז אולי המילה עדיין רלוונטית פה, עדיין, שתי המחלקות שמצאנו לא מכסות את הקבוצה Z כולה, כלומר באופן פורמלי לא במכסות,
האיחוד שלהם זה עוד לא הקבוצה כולה. ואם האיחוד זה עוד לא הקבוצה כולה, כפי מה שהערנו כאן בתיאור הכללי, זה אומר שעוד לא סיימנו. ברגע שמצאנו מחלקות שהאיחוד שלהם הקבוצה כולה, אז אני יודע שסיימנו. שנייה, בואו נרשום את זה פה. זה לא. אם מישהו רוצה דוגמה מספרית, לא יודע, 2, מספר שכולם אוהבים, וואלה, דוב קואלה, 2 לא נמצא פה, הוא לא מתחלק ב3, אולי בחוסר, נשאר פה שנייה מפורשות, שזה כל המספרים מהצורה, 3, אי, בעברית, 3, 6, 9 וכל החדרים, ומינוס 3, מינוס 6, מינוס 9 וכל הסחבקים. אני אחרי זה גם נקודות יפות, שנייה, אני עושה נקודות יפות. הרבה פעמים, במיוחד למילה אני לא עושה את זה, אצלנו ראש קטן בקעת הזה, כל תזוזה קטנה אצלנו זה דיונים על גבי דיונים, שגם מדבר אילן, אוניברסיטה, הכל יותר חופשי, גם בקולון, פחות זה, מכפידים ב-AJT, אז אני הרבה פעמים בכיתה גם עושה ככה, אני כאילו מחבר את זה עם קבלים מתאימים למסך, ואז כאילו רואים את המסך שאני כותב, היתרונות ברורים, גם החסרונות, הרבה פעמים זה דווקא מעדיפים ככה עם המחשב, מה שאני בא להגיד זה שכשאני מקרין את זה בכיתה הרבה פעמים את הקווים הדקים והעדינים האלה מקרינים שנגנבו מאיזה מחולה באשקלון פחות מצליחים להקרין אז כל שם נקודות כאלה יפות אני רושם כאלה נקודות כאלה גסות מה זה משנה? זה נראה משנה אבל אחרי זה ה-PDF ה-PDF זה משנה זה עושה יותר טוב ככה גם הסוגריים אני עושה באופנים אחרים ודה פעם אני שוכח שאני רק בזום ויכול לעשות את הסימונים היפים, ואני עושה את הסימונים הפחות יפים, בכל אופן זה מאוד לא חשוב. המחלקות שלנו עדיין לא מכסות את הקבוצה כולה, לכן אני רוצה להמשיך ולמצוא את המחלקה של 2. לפני שאני אעשה זאת, שאלות על מה שאמרתי עד לכאן? אז בואו נעשה את המחלקה של 2, לכן בואו נמשיך ונמצא את מחלקת השקילות של 2, וגם פה אני יכול קצת להעתיק, קצת להדביק, לא קרה כלום, אין בזה בושה, מחלקת השקילות של 2 זה קבוצת כל האיברים B ככה של 2 סיכלי זה זוג, יעני 3 מחלקת 2 פחות B עכשיו מדובר על איברים מעט אחרים, זה האיברים כאילו 2, 5, 8 וכל החברים החיוביים האלה, 2 פחות 2 מתחלק ב3, 2 פחות 5 מתחלק ב3, 2 פחות 8 מתחלק ב3, וזו הדרך. במינוסים זה דווקא הפוך, כאילו מינוס 1, מינוס 1, מינוס 4, מינוס 7, וזו הדרך. ואת זה מן הסתם כבר חלקכם אולי נחש, נחש ינחש איש של כמוני, יש לנו כאן 3K ועוד 2. כל המספרים מהצורה הזאת, זו מחלקת השקילות של 2, שוב, אפשר לומר בעברית, כל המספרים שיש שארית החלוקה שלהם ב-3 ו-2, או משהו בסגנון, עינינו הרואות שעכשיו כיסינו הכל. כל מספר ב-Z, לא משנה מה, לא משנה מי, לא משנה איך והכיצד, הוא או מהצורה 3K, או מהצורה 3K ועוד 1, או מהצורה 3K ועוד 2. אז עכשיו, כעת, המחלקות שמצאנו, דבר אחת המילה כבר, זה בסדר, כבר מכסות את הקבוצה כולה, כלומר, החול, מחלקה של 0, מחלקה של 1, מחלקה של 2, כן שווה לזה, כפי שהסברנו, פירוש הדבר שאלו כל המחלקות. אם נמשיך ונחשב מחלקות של איברים אחרים, נקבל אחת מהשלוש האלו. כלומר, מבחינת הסימון של קבוצת המנה, A מעל R, שימו לב שפה אני לא חייב להשתמש ב-A, אני יודע שהקבוצה A היא Z, אז אני אשתמש ב-Z. לי פה את שלוש המחלקות האלו. כמובן שא' מבחינת סימון
במקום לרשום את המחלקות, בא לכם לרשום את הקבוצה במפורש, כלומר, לרשום את שלושת הדברים האלו וכל זה. זה, וזה, וזה, אז זה בסדר. ב', ברור ש-0, 1, 2 הם רק דוגמאות. אפשר לבחור 3, 2 וכל מיני מספרים אחרים, ולמצוא אותם. הרי הוא להתקדם 1-1 כדי לא לפספס אף אחד, בטעות, ולא למצוא אותם מחלקה פעמיים, חבל להתיר חם. הדבר השלישי שאני רוצה לומר, האם מספיק לרשום משהו כזה, או שצריך לרשום גם את זה ואת זה, אני אומר זאת כך. כששואלים במבחן, ושוב, אנחנו מתעדים להספיק היום לפחות חלקית, דוגמה ממבחן, כששואלים במבחן על למצוא מחלקות שקילות וכיוצא באלו, אנחנו יכולים, אנחנו לא יכולים, אנחנו צריכים לסדר עד שמרגיש שמספיק, כן? מחלק את, אני יודע מה ההגדרה שלו. עכשיו, לרשום ככה או לרשום ככה, זה כבר עניין של טעם, כן? שדיברנו בתחילת הרצאה 5 על דרכים שונות לרשום קבוצה, אז יש לרשום את הדברים מפורש, ויש לרשום דברים בתנאי של מקיימים, זה כבר פחות מהותי. אז בעצם המקרה שלנו, למרות שלא עלינו, התחלנו עם אינסוף איברים, ידענו למצוא את כל מחלקות השקילות. ושוב, מי אפשר לי לעצור? מי אפשר לי לדעת שאין נוספות? זה המשפט שלי. ואני רוצה שתשים לב, זה לא רק התכונה השנייה חשובה פה, זה גם בעצם השלישית. מי אמר, בסדר, אז הייחוד של המחלקות זה כל זה. אבל מי אמר שאין מחלקה, סתם, לא יודע, מחלקה של 59, מי אמר שהיא לא כל המספרים שמתחלקים ב-4? את זה אומרת תכונה 3, בסדר? תכונה 3 אומרת, תשמע, מחלקות או שהן שוות או שהן זרות. לא יכולה להיות מחלקה שחלק מהאיברים שלה פה או חלק מהאיברים שלה שם. ברגע שהמחלקות שמצאת כבר מכסות את כל הקבוצה, זהו, אלה כל המחלקות. כי מחלקות חדשות יכולות להיכנס רק בחלל ריק, שהמחלקות שמצאת כבר לא, עוד לא הגיעו לשם. והמחלקות שמצאת מכסות את כל הקבוצה, לפי התכונה השלישית, לא תהיינה מחלקות נוספות. מה שווה להדגיש את זה? בסדר, נדגיש. התכונה השלישית שהוכחנו היא זו שמאפשרת לנו לדעת בוודאות שאין מחלקות נוספות. מכיוון שמחלקות ששונות מהמחלקות שמצאנו בהכרח זרות להן, כלומר, מכילות איברים מהקבוצה שלא נמצאים במחלקות שמצאנו, אם המחלקות שמצאנו מכסות את כל הקבוצה, אז אין איברים כאלה, בסדר? אין איברים בקבוצה שלא נמצאים במחלקות שמצאנו, ולכן אין מחלקות שונות מהמחלקות שכבר מה שמצאנו, כלומר, מצאנו את כל המחלקות. שוב, זה לא שאי אפשר עכשיו לנסוב מחלקה של 3, אבל היא תהיה שווה לאחת מהמחלקות שמצאנו. יותר מזה, לפי מה שרשמת בתכונה 3, אני גם יודע לאיזו מחלקה היא תהיה שווה, לזאת. כי היא נמצאת פה. ברגע שאיבר שייך למחלקה, כמו שאמרנו, יש להם את אותה המחלקה. אוקיי, שאלות על כל מה שאמרנו פה. אז אני רוצה לדבר, שוב, לפני הדוגמה במבחן, כמו שאמרתי, יש שני דברים שאני רוצה לומר. לדבר על היחס הזה באופן מעט כללי, וגם לדבר כמה זה 2-3 דקות על מה זה בעצם יחס שקילות באופן כללי. לא יודע אם נספיק את כל זה לפני ההפסקה, אבל בואו נראה, בואו ננסה להספיק אחד מזה לפני ההפסקה. אז אולי שנייה נדבר על, על מה זה יחס שקילות באופן כללי, על למה דווקא המושג הזה מדובר, ולא אולי מושגים אחרים שיכולנו לומר, למה דווקא יחס שהוא רפלקסיבי, סימטרי וטרנזיטיבי, זה משהו שרוצים ככה לדבר עליו, ויחס שהוא אנטי-רפלקסיבי, טרנזיטיבי ואנטי-סימטרי פחות חשוב. אז בפשטות, יחס שקילות, ביחד עם המשפט שהראינו פה, שכל מחלקה היא לא ריקה, ו... מחלקות הן זרות או שוות, והייחוד של כל המחלקות זה כל הקבוצה,
זה מבנה מחשבתי שאנחנו מאוד מאוד רגילים אליו, כבני אנוש. אנחנו רגילים לסדר ככה פחות או יותר כל דבר. בסדר? סתם של הדוגמה, לא יודע אם אתם בגיל הזה או כנראה בכם לא. הלכתי אתמול לסופר, בסדר? הלכתי פיזית למרות שאני חסיד של ההזמנה אונליין מהשופרסל, כי היה כמה פעלתו בזמן האחרון. זה לא היה, זה החליפו. עכשיו, הסטויים האלה לא מחליפים כאילו מותג אחר, אין זיתים של פרי גרעין, ואיך הזיתים של, לא יודע מה, של סופרסל. כאילו היה מוצר בלי גלוטן, הביאו מוצר עם. אני אישית לא אלרגי לגלוטן, כן, אבל אם זה מישהו אחר, היו הורגים אותו בטעות. לא יודע איך הם עושים את זה. אז הלכתי לסופר עצמו. הלכתי לסופר גדול, שופרסל אקסטרה דיל, שהסופרים הגדולים שלהם, שכל מה שאני רוצה יהיה שם. עכשיו, אני בא לסופר. הסופר מסודר במחלקות שקילות. אני מקווה שכל מה שאני רוצה יהיה בסופר, כלומר, האיכות של כל המחלקות, כל המוצרים, זה הסופר כולו במרכאות. אני יודע שאם הם מחלקות, אם שני איברים נמצאים ביחס, אז הם באותה מחלקה, סתם של הדוגמה. יש בסופר את ה-Iles, כן, המעברים, יש מעבר של מוצרי ניקיון, מעבר של טואלטיקה, מעבר של שימורים, מעבר של ממתקים, יש מעבר של חטיפים, שזה לא תמיד ממתקים, נכון? צ'יפס לא יהיה ביחד עם פסק זמן. ועל זו הדרך. יש מקפיא של בשר, יש מקפיא גם עם דגים, יש מקפיא עם טבעול, נכון, הטבעול לא יהיה עם בשר, הוא יהיה לידו, אבל לא באותו מקפיא בדיוק, אחרי זה מבלבל. יש מקפיא של החלבי, יש בכלל מוצרי חלב. לידם יש ביצים תמיד, אבל לא בתוך המקרר של החלב. זה יהיה מאוד מוזר אם אני אבוא למחלקה של הבשר, או לא יודע, למעבר של הממתקים, ויש שם קרטון ביצים. מגיע למעבר של הממתקים, ויש שם קרטון ביצים, יש רק הסבר אחד. מישהו היה לו בעגלה קרטון ביצים, התחרט, התעצל, מניאק, ושאיר את הקרטון ביצים שם, שזה עובד, יקלוט את זה ויחזיר אותו. נכון? אין שום התכנות בראש שלנו, אנחנו באים למדע של הממתקים, רואים שם דור ביצים, כאילו רואים שם במעבר של הממתקים, רואים כאילו קרטון ביצים, זה לא סוף העולם, זה לא סרט אימה, כן? זה לא איזה מיינדפאק יותר מדי, אבל זה מוזר. כן? וישר המוח שלנו מסביר לעצמו, שמה אחי, מישהו שם את זה פה. מה קרה משהו וזה הגיע לכאן, זה לא אמור להיות פה. קרטון הביצים לא אמור להיות במקום של הממתקים. ולהפך, אם אני נגיד סתם, בסדר? רציתי טפו צ'יפס. אתמול קניתי הרבה טפו צ'יפס, הילדה אוכלת הרבה כאלה. הגעתי לאיזה מעבר, לא ראיתי את השלטים למעלה. בתחילת המעבר היה בגלה. בום, ידעתי שאני שם. עוד לא ראיתי טפו צ'יפס בעין. עוד לא ראיתי אותו. אבל ברגע שהגעתי למעבר של הבגלה, אני יודע שהטפו צ'יפס יהיה שם. למה? כי טפו צ'יפס ובגלה הם שניהם אותו סוג, הם במרכאות נמצאים ביחד ביחס, בזוג. שניהם חטיפים. ברגע שבגלה נמצא שם, הוא מלמד על כל מי שאיתו. זו מחלקת השקילות של החטיפים. פה, אם בכלל יש כזה, יהיה הטפו צ'יפס. אם הוא לא כאן, הוא לא יהיה בשום מקום אחר. אני מחריג כרגע את העמדות מסטיקים הלא ברורות האלה שיש לפני הקופות, שיש שם קצת דברים מוזרים, אבל זה משהו שקורה. כן, שנייה נשים אותם בצד. ברגע שזיהיתי חטיף, אני יודע שכל החטיפים יהיו באותו מעבר. ברגע שמסתכל על איזה מקפיא, יש עדים על זה, פותח אותו ככה, רואה שיש שם בשר. אני יודע שכל הבשרים יהיו בשורה הזו של המקפיאים. אם אני רוצה עכשיו לחפש במקפיא משהו חלבי, זה לא המקפיא הנכון. אני צריך ללכת למקפיא אחר. כי מחלקות שקילות הן שוות או זרות. הפושיפס יהיה שם ורק שם, לא באף מחלקה אחרת. אם עשו, תחשבו, אם הסופר לא היה מסודר ככה, אי אפשר היה להתמצב. היינו הולכים לאיבוד לגמרי. היינו, כאילו, באים לסופר, ותחשבו על זה, שהמוצרים פוזרים במרכאות רנדומליות. או לא יודע, בקשר אסוציאטיבי. בסדר? ליד הטפו צ'יפס יהיה את תפוחי האדמה. זה דפוק. לא נוכל באמת למצוא שם יד ורגל. עכשיו, הסופר הוא דוגמה. כן? כל הראש שלנו מסודר ככה פחות או יותר, סתם, הכיתות בשיעורים. בכל שעה נתונה, בכל כיתה יש שיעור אחד. לא יכול להיות לי שיעורים שונים באותה כיתה, ולא יכול להיות שיעור בכיתות שונות.
או שכיתות שוות, כן, אותו שיעור עם אותם סטודנטים באותה כיתה, או שהן זרות, אם זה לא אותה כיתה, זה גם לא אותו שיעור ולא אותם סטודנטים. זה לא יכול להיות בו זמנית. אני לא, כן, הרמני גרנג'ר עם השעון הזה, אני אהיה גם פה וגם פה באותו זמן. מה, יחס שקילות, הניסוח הפורמלי של מה שאמרנו פה, המחלקות זרות, שוות וזה, זה בעצם מבנה מחשבתי מאוד בסיסי במוח האנושי, ואנחנו נוהגים לסדר ככה את הדברים, ושוב, אם יש קרטון ביצים בממתקים, זה מוזר. זה לא סוף העולם, אנחנו לא עוצרים הכל ויורים עצמנו בראש. זה לא 404, כן, אבל זה מוזר לנו. מה? משהו קרה שם, והמוח שלנו מטרס לנו למה זה לא טוב. כן, מישהו שם את זה פה, היה איזה בלגן. אם, לא יודע, לא מכירים, דוגמה נגדית במרכאות, יש מקומות בזמן האחרון, עוד ועוד חברות, מקומות, לא יודע, החליטו למכור כמה שיותר דברים. כן, הבדיחה הידועה זה על KSP, שקנות שם כל מה שרוצים, כבר כמה שנים, ושוב, אתם כנראה עוד לא יודעים את הבגיל, של להיכנס לסופר פארם הרבה, אני חושב שילדים זה קורה הרבה, התחילו בסופר פארם למכור קצת אוכל, כאילו, לא סנדוויצ'ים, אבל כל מיני חטיפים וזה. אם אתם באים לסופר פארם, איפה יהיה החטיפים? אין מושג, כאילו, השליט בסופר פארם, אני גר בראשון, מי שמכיר יש פה קנון ראשונים, לא רחוק ממני, אז שם יש איזו עמדה של חטיפים ליד מוצרי הגנה משמש. למה שתהיה שם? כאילו, איך לעזאזל אני אמור לדעת? שם זה נמצא. אני נכנס לסופר פארם, אני מתחיל, אני רואה, וואלה, יש לי פה את הסבונים, אני יודע שאחרי הסבונים יבוא השמפו, וכל התכשירים האלה, אחרי זה יהיה צביעה לשיער, הצביעה לשיער משיק כבר לקוסמטיקה, איפה שיש דודות וכאלה מברית המועצות שמזבות לך הקוסמטיקה, אני מכיר את המבנה הזה, אני יודע שהם דברים שייכים אחד לשני, פתאום תקוע שם שטפוצ'יפס, מה הקשר? יש לי קרטון ביצים במעבר של החטיפים. הראש שלנו, עוד לפני המספרים והאותיות של אלעד רשם, הראש שלנו חושב במחלקות שקילות. אז כדאי מאוד, כי אנחנו רגילים לחשוב ככה, אז כדאי שהמושגים שבהם נמשיך להתקל, יהיו גם מנוסחים ככה, ויהיה תקועת הבא בינינו לבינם. כדאי מאוד שמיור רשומים בשפה מתמטית פורמלית. המושגים האלו של יחס שקילות. אנחנו נדבר שבוע על בעל יחס סדר, שגם הוא יהיה די ברור למה צריך אותו, ואולי גם כשנגיע אליו נאמר אליו. אז זו אמרתי, נקודה אחת שאני רוצה כן לדבר עליה, על כמה דקות של לרלור, על מה בעצם נותן יחס שקילות במרכאות בחיים עצמם. לפני שנצא להפסקה, כי הגענו לשש וחצי. יש למי שאלות על הדברים שאמרנו בחלק הזה של השיעור? אוקיי, אז בואו נצא להפסקה. אני מפסיק את ההקלטה. טוב, חברים, חזרנו, מתעצל על העיכוב, אמרתי 6:47, אבל לי שיחת טלפון שהתארכה אותו מה שחשבתי, מהשיחות שקשה לחדול, אני מניח שכל אחד מכם מכיר אנשים כאלה. בכל אופן, אני רוצה לחזור על המסך, ויש לנו עוד, כמו שאמרתי, שני דברים שאני רוצה שנעשה. דבר ראשון, זה דבר על היחס הזה, אבל באופן זה יותר גורף. גם לכתוב את זה, גם לדבר קצת בעל פה. ואז ככל שהזמן שלנו יתיר, שוב יש לנו עוד 55 דקות נטו, כמובן שאם נסיים איתו מהר, לא קרה כלום, לעשות דוגמה ממבחן. אז אני רוצה, אני לא רושם פורשות כל הסיפור של הסופר וזה, ועל פה, מי שפיק מזה תועלת לבריאות, מי שנענה יופי, מי שלא קרה כלום. אני רוצה לדבר על מה שנקרא שקילות מודול UN, בסדר? באופן כללי, לכל N טבעי, תנס גם לא גם שלם, אבל טבעי זה הגיוני, לכל N טבעי, היחס R שווה, כל הזוגות בלה בלה בלה, כך שלאו דווקא 3 או 7 או 5, כך ש-N מחלק את A פחות B, הוא יחס שקילות. במקרה של 3, מחלקות השקילות הן אפס, אחת ושתיים, ומספרים נמצאים באותה מחלקה, אם שארית החלוקה שלהם בשלוש, היא שווה. אולי בצד ברבים, שאריות החלוקה שלהם בשלוש שוות. למשל, שבע וארבע נמצאים באותה מחלקה, כי לכשנחלק אותם בשלוש, נקבל את אותה השארית. מה השארית? אנחנו יודעים שזה אחת. כן?
באופן כללי, באופן כללי, המחלקות השקילות, בוא נקרא ליחס אולי שנקרא לו RN, כאילו תלוי ב-N, בקשר של N שווה 3, אז מחלקות השקילות הן בלה בלה בלה. עכשיו באופן כללי, מחלקות השקילות ביחס RN הן מ-0 ועד ל-N פחות 1. אם אני מחלק, לא יודע מה, ב-7, אז יש לי 7 שאריות אפשריות, או שאני מחלק, וברוך השם יש לי שארית, אין לי שארית, סליחה, הכוונה היא 0, או שאני מחלק השארית 1, או שאני מחלק השארית 2, ועל זו הדרך, עד שאני מחלק ומקבל N מינוס 1 בתור השארית. במצב כזה, כשמספרים נמצאים באותה מחלקה, זה אומר ששארית החלוקה שלהם ב-N הן אותן שאריות. עכשיו, מה אני בעצם רוצה להגיד על זה? לא הרבה. אני לא רוצה להבטיח קורסים, אבל אתם עושים אלגברה לינארית עכשיו עם משה כפרצח. כבר ראיתם את הסיפור הזה של המודולו בהקשר של שדות, דיברתם על Z5, Z7, Z4. אני לא נכנס עכשיו לחיבורים ולעניינים. אני רק רוצה א', לדבר על מה שאני עושה עכשיו, על עצם ההגדרה של הקבוצה. כן, שם בליניארית זה כאילו טיפה עקום קצת, אני לא מחלק כתיבים, כן? אבל כאילו אומרים, שמע, לוקחים את המספרים 0 עד 4, עליהם נעשה פעולת חיבור, בום, זה שדה. פה הגישה לעצם ההגדרה של הקבוצה הוא משהו אחר. כן, אני חושב על מחלקות, שקילות, מתוך יחס, המדפים בסופר וזה, ואני מקבל את הקבוצה הזאת, כן? כאילו אפשר לחשוב על קבוצת המנה, את קבוצת המנה של היחס שיש בה את המספרים כאילו מחלקות מ-0 עד N פחות 1, הקבוצה של מחלקות השקילות, אנחנו מסמנים בזדן. וכאשר מספרים A ו-B נמצאים באותה מחלקת שקילות, אנחנו אומרים שהם שקולים מודולו N, ומסמנים, מכירים שוב את הסימונים האלה, A שקול ל-B מודולו N. עכשיו שוב, אני רואה פה על עצם ההגדרה כקבוצה, וראיתם את זה באמת יותר לעומק, בליניארית עם כל הפעולות, הרלוונטיות, וזה שדה, וזה לא שדה, ודברים בסגנון הזה. הדבר שאני רוצה להוסיף ולומר כאן על היחס הזה שלנו בשקילות זה איפה הוא פוגש אותנו בחיים. כן, אם כבר אמרנו על הסופר וזה, אז יחס ספציפי הזה הוא גם יחס מאוד שימושי, שהוא מן הסתם בליניארית כבר היה את הדיבור הזה, אז אני חוזר על זה בקצרה. פה רק שהדוגמה של השקילות היה שווה להזכיר. היום, איזה יום? אני מסלח לי, יום שני, נכון? איזה יום יהיה עוד 3 ימים? יום חמישי. איזה יום יהיה עוד 8 ימים? אז אנחנו יודעים שלא יהיה יום העשירי. אנחנו יודעים שעוד 8 ימים יהיה יום שלישי. למה? איך 2 ועוד 8 זה 3? כי עשינו מודולו 7. נכון, בשבוע יש 7 ימים, 1 עד 7 או 0 עד 6 אם בא לכם, וכשמגיעים לקצה חוזרים חלילה אל ההתחלה. ואנחנו יודעים שעכשיו, סתם שהדוגמה, בואו תעשו את זה בראש, אם עכשיו יום שני, בסדר? איזה יום יהיה עוד 1,000 ימים? כאילו זה לחשב עכשיו הרבה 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 הרבה, לא באמת. תכלס אני אמור להבין שנייה מה שארית החלוקה של 1,000 ב-7, כן? שאם אני לא טועה זה 3, אז עוד 1,000 ימים מהיום, תזכו אותי, יהיה יום חמישי. אפשר לעשות משהו דומה על תאריך, אבל זה טיפה טריקי. קודם כל, תאריך עברי בכלל בלגנים, חודש חשוון, יש בו 30 יום, כפתת, חודש כסלב, שנה מעוברת, לא מעוברת, וגם תאריך לועזי. מעבר לפברואר, פעם פה, כדי פעם 29, גם יש חודשים שהם 31, חודשים שהם 30, פברואר 28,
עבדכם הנאמן, אף פעם לא זוכר איזה חודשים זה 30, ואיזה חודשים זה 31, תמיד הוא מופתע כזה של, הגיע המשכורת, מדבר שנגמר החודש אתמול, פברואר אני זוכר שזה 28, כלומר, איזה תאריך יהיה עוד 1,000 ימים, זה טיפה יותר מאתגר, אבל בהחלט איזה יום יהיה עוד 1,000 ימים, אם לא שיקרתי, זה יהיה יום 50, וכמובן דוגמאות נוספות, אם עכשיו יש לי 1.5 שקל וקיבלתי עוד 70 אגורות, אז אין לי 1.120 שקל, יש לי 2.20 שקלים, נכון? ככה רוצים, זה בעצם מודולו 100, ואם השעה עכשיו היא נניח 7, עוד 10 שעות, השעה לא תהיה 17, השעה תהיה 5, כי עושים את זה מודולו 12, וכו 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 וכו, דברים שאנחנו יודעים לטפל בהם. אז סתם כהערה על מה שרשמנו ככה פה, הסיפור של שקילות מודולו N, כאילו המודולו, רואים אותו כפעולות וזה, וקורס אחר שהוא גם יותר לעומק, אבל עצם הגדרת המושג שאשכרה זה עובד מה שאנחנו רוצים, באמת שקולים אחד לשני, זה לא שבטעות. לא יודע, אני עושה 7 ועוד 4, נגיד סתם אני אומר, 7 ועוד 4 מודולו 3, יוצא 2. אבל מי אמר שאם לא נעשה לו דבר, 27 ו-20, כן, אם ניקח מספרים אחרים, מי אמר שתמיד יצא אותו דבר? אז כאילו מתמטית, המודולו מאפשר לנו, מאפשר לנו לומר בפה מלא, כן, אשכרה אחי זה עובד. השקילות שאתה מגדיר, באמת עובדת. אבל מבחינת הפעולות ודיון לעומק, זה לא, באמת כמו שאתם יודעים, לא בקורס שלנו, זה בהחלט שייך יותר לקורס אחר. שאלות על מה שאמרנו פה, מאז שחזרנו מההפסקה, בעשר הדקות, משהו כזה, האחרונות. אוקיי. אז אם זיכרוני אינו מטעני, כמובן בהשוואה למה שקרה בשוב, שההרצאות של שנה שעברה וזה, אני חושב שאנחנו יכולים להתפנות לאיזושהי שאלה ממיוחד, כמובן שמדברת על יחסי שקילות, אני לא יכול להבטיח מה במבחן, כלומר, לא מכנס כאלה לדיון אם אני יודע או לא יודע, אבל זה לא בסמכותי, אני לא רכז הקורס או יפיד, אז אני לא יכול להבטיח דברים, נגיד שנה שעברה הייתי הרכז, כזה, הרצאה האחרונה אמרתי להם, פחות או יותר, מה יהיה במבחן, קווים כלליים, כלומר, לא אמרתי להם בדיוק שאלה, לא צריך שיהיה איזשהו אתגר, אבל אמרתי להם שום השאלה הזאת יהיה ככה, ואז יהיה ככה, לא יודע אם יפיד רוצה או לא רוצה, כמובן זכותה אם היא לא רוצה, אבל כמו שאמרתי בעבר, לא נביא, לא בן נביא, לא יכול להבטיח מה יהיה, כן יודע להגיד לכם, ואתם יכולים לאשש את מה שאני אומר לגבי מה היה, ומה היה, זה מופיע לכם המודל, מבחני העבר, המודל עצמו, בדיוק מסודר, ברוך השם, בורא פרי המודל, הוא קצת ארוך כי זה לגלול הרבה, זה פעם מצבן, לא יודע למה זה מסודר, מסודר כך, אבל לא בקוביות, אבל לא אני מחליט שוב, אם אתם מגלגלים מספיק למטה, במודל, מתישהו יש מבחנים, אני שוב שלח לכם כל שבוע, שבועיים, תרגילים לפתור משם, אני מקווה שמישהו מכם לפחות מדי פעם עושה את זה גם, ויש גם למטה את כל מיני דברים פה, תלחץ על משהו, תחיל להוריד דברים, הרבה מצגות, הרבה שטויות, כיף המבחנים שנים קודמות, החל מתשע"ח, 2018-2017, המבחנים נהיו בפורמט של חלק אמריקאי, חלק לא, הקורונה, שינויים, לא כולם בדיוק אותו פורמט, אבל כן יש חלק פתוח, חלק לא, ובכל המבחנים בחלקים הפתוח הופיע שאלה, כפי שגם אמרתי בשבוע שעבר, על יחסים או יחס שקילות, מה שדיברנו שבוע שעבר מעט והשבוע הרבה, עכשיו נעשה דוגמה, או יחס סדר, מה שנדבר בשבועיים הקרובים, עליו יש יותר לדבר בפני עצמו מאשר על יחס שקילות, אז אני אומר בוא נבחר איזשהו מבחן, ונפתור ממנו דוגמה על יחס שקילות, גם בשאלות שאפשר לפתור שאני אשלח לכם, וכבר שלחתי שבוע שעבר למי שכן הייתה להרצאה ביום רביעי, זה לא הייתי, מתן החליף אותי, אבל בסדר? השעה שלנו לא מצאנו מחליף, אז יש שם תרגילים כאלה לפתור ממבחנים, אז אני אפתח פה איזשהו מבחן, תקווה שאני אפול על יחס שקילות ולא לסדר, מה שיגרום לפתוח שוב פה משהו אחר, ונעבור על השאלה, יש לנו עוד פנאי, אם אנחנו נסיים את כולה, וישאר עוד לא 5 דקות, אלא משהו יותר מסיבי, אז אולי נעשה עוד אחת אפילו, תוך כדי שאני מחפש מבחן כזה, אם מישהו רוצה לשאול את השאלה, להעיר הערה משהו, זה בהחלט מוזמן. מה יש פה? פה יש יחס שקילות. נראה מעט טריקי. לא, זה טוב, יש לנו זמן להשקיע בעריכות. אני ביקשתי מטל ויוליאן לא לבטל את התרגולים. אמרה, היו תרגולים ביום שישי,
לא יודע אם כבר הגיעו שם, שם עצמו דבר הסיווג, אני מקווה ששוב, גם התרגולים הקרובים של טל ויולן ביום שישי, אני מקווה שאני מדבר על הקבוצה הנכונה ולא מרבב, אז אני רוצה שהם, כאילו, אני מקווה שהם יעשו גם תרגיל לחיפה כזה במובן, הם תרגילים טובים, אתם לא צריך לספר לך את היהודים, אתם נכנסים אליהם, יעשו את זה גם בלי שנגיד להם, אבל אני מקווה שהזמן יאפשר להם. אז אני פתחתי פה את מועד א' של סמסטר ב' משנת תשע"ט, בסדר? אז, בלי קשר לשקילות מונדולו, זה סתם הערה, אולי שואל לשים את המילה הערה עם נקודותיים, אם זה בקר. ועכשיו, דוגמה המבחן, קשה. אז זה יהיה תשע"ט, סמסטר ב', יש כאלה שעושים כאילו אביב בדידה אחד, אביב, נשמע כזה מאוד רומנטי, צבורים את הצעות בפועל כאילו מזיעים בכללה, סמסטר ב' מועד א', השאלה הספציפית הזאת הייתה שווה 15 נקודות סך הכל. כמובן שהכל צריך לקחת בפרופורציה ביחס לשאלות אחרות, זה המבחן עם עוד שתי שאלות, אחת עוד 15 ואחת 10, יחד 40, ועוד 10 שאלות אמריקאיות, כל אחת 6, יש למבחן 4 שעות, זה או 3, משום פה 3. קיצור, כל מקרה לגופו. הדיון שלנו הוא דיון הבא, נגדיר יחס משום מקום לא S ולא R, אבל לבריאות, נגדיר יחס S על, שימו לב, על קבוצה של זוגות, זוגות של זוגות, על N כפול N, באופן הבא, לכל שני זוגות A פסיק B ו-C פסיק D ב-N כפול N, לכל שני זוגות כאלו, מה מתקיים? ככה נקודותיים. שני הזוגות נמצאים ביחד ב-S, אפשר לפתוח סוגריים, אבל אנחנו עושים ברור מה מסמנים פה. שני הזוגות A פסיק B ו-C פסיק D נמצאים ביחד בזוג ב-S, אם ורק אם, בואו נרשום left, right, arrow, all right, come on, נעשה את זה שוב פעם, left, right, arrow, שני הזוגות נמצאים ביחד בזוג ב-S, שוב, זוג של זוגות, אם ורק אם, מתקיים השוויון המעניין הבא, וגם גם שוב בעברית, אני נרשום את זה גם, הערך השלם העליון של A חלקי 5 שווה לערך השלם העליון של C חלקי 5, גם הערך השלם העליון של 5 חלקי B שווה לערך השלם העליון של 5 חלקי B. ורשום מפורשות, זה לא אני מזכיר לכם, זה רשום במבחן, נזכור שערך שלם עליון הוא הערך השלם העליון של X, כלומר העיגול של X כלפי מעלה. סעיף א', בואו נפתור אותו ואני מדבר על סעיפים אחרים, הוכיחו, זה שווה, אם למשהו זה חשוב, 6 נקודות, הוכיחו ש-S יחס שקילות מעל N כפול N שלנו, או על N כפול N, כל אחד ניסוח שלו. עכשיו פה אני אומר מה שאמרתי בתחילת ההרצאה הקודמת. בוא נעשה צבע אחר, מחרנו כבר צבע אחר היום, עשינו משהו, נכון? כן, עשינו צבע טיל, נעשה צבע טיל. מקבלים יחס מגעיל, ברוך השם, שתבח שמו, כל העולמות, יחס מגעיל יש פה. שווה לעצמנו לרשום לנסות לרשום מה היחס אומר בעברית, ולתת דוגמה או שתיים לזוגות שנמצאים, שוב פה זה זוג של זוגות, ודוגמה או שתיים לזוג שלא נמצא. שוב, לא כחלק מהאלף, אני רוצה את זה בצבע אחר, במבחן עצמו שמו טיוטה או משהו כזה, כשקשור עליו אחר כך. אני חושב שזה כדאי. אני חושב שזה כדאי, לא בכדי, כך התחלנו. דוגמאות כאלו מוזרות, יותר או פחות זה כבר עניין של טעם,
את מה שעשינו בהרצאה הקודמת. אז פתרון, מקבלים יחס מוזר, יחס מגעיל, לא מזיק בכלל לעצמנו, לא חלק מהפתרון. לנסות ולרשום בעברית מה בעצם קורה פה, ולתת דוגמאות לזוגות ששייכים ליחס ודוגמאות לזוגות שלא שייכים. אז בעברית, מה אני יכול לנסות לתאר כאן? היי, למה זה לא עשה לי את הצוותי? אז ככה. אז בעברית, מתי שני זוגות של מספרים טבעיים נמצאים ביחס? אם הערך השלם התחתון, העליון, סליחה. ושוב, אפשר להגיד מה זה ערך שלם העליון. אם מעגלים כלפי מעלה את הרכיב הראשון חלקי 5, מקבלים את אותו הדבר, בסדר? אם כשמעגלים כלפי מעלה את הרכיב הראשון בכל, מכל חלקי 5, כן, חמישית הרכיב הראשון, חלקי 5 מכל זוג, מקבלים אותו דבר, וגם כשמעגלים את 5 חלקי הרכיב השני מכל זוג, ועשו את המילים כלפי מעלה, פה, שלא מוזר מדי המשפט, מקבלים את אותו דבר. לא סיפור את המילה את. למשל, יש למישהו דוגמה לשני זוגות כאלה, A, B ו-C, D, שנמצאים ביחס? שמישהו idea? זאת אומרת שאני פוקק אצבעותיי? אחד ואחד. וצריך שני זוגות. שלוש, ארבע. לא. אז אחד, אחד ושלוש, ארבע, אלה הזוגות? אחד, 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 אחד. אוקיי. אז אחד, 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 אם סתם זה עובד, כן? אז למשל, בואו נרשום את זה. אחד, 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 אחד. שייך ל-S, כי באמת, אם במקום C ו-A אני ארשום 1, במקום B ו-D אני ארשום 1, אני אקבל את אותו הדבר. רגע, רגע. דוגמה נוספת, בואו נעשה מספרים טיפה שונים, יש למישהו רעיון? שלא בדיוק כולם אותו מספר, כמובן שזה עובד, זה טוב, בואו נעשה משהו יותר מעניין. אז אם אני רוצה דוגמה שתהיה נחמדה, אפשר נגיד לקחת, בוא נגיד נעשה ש-A ו-C זה כאילו 6 ו-7, ושמספרים אלה יהיו 10 ו-20, סתם אני אומר, או, תראו שאני לא משקר. 6 עם 10 ו-7 עם 20 שייך ל-S, כי אם אני עושה 6 חלקי 5 ו-7 חלקי 5 ומעגל כלפי מעלה, זה אותו דבר, זה 2. ואם אני עושה 5 חלקי 10 או 5 חלקי 20, ואז מעגל כלפי מעלה, אני מקבל אותו דבר, זה 1. כן? זאת אומרת, בסוגריים. אלה שווים 1. ואלה, לא, אלה שווים 2 ואלה שווים 1. מצד שני, רוצים דוגמה למשהו שלא עובד? לא, צריך ככה. מצד שני, אני מניח ש... בוא נראה זה אבל 1, 2 3, 4 לא שייך ל-S, כי 5 חלקי 2 שמעגלים אותו כלפי מעלה זה לא כמו 5 חלקי 4, נכון?
סגל כאילו רק על הרכיב השני עכשיו, זה וגם הרקע שאחד לא עובד, תפקע אותי. 5 חלקי 2, זה עיגול כלפי מעלה, לא כמו 5 חלקי 4. אמנם ה-1 וה-3 הם בסדר, הם 1 חלקי 5 ו-3 חלקי 5, מעגלים אותם כלפי מעלה, מקבלים בשניהם 1, זה טוב. אבל צריך שזה יהיה וגם, וברכיב השני, זה לא עובד. אז זה היחס שלי, עם הדבר הזה אנחנו צריכים לצאת אל הקרב, כן? להתחיל מיחס שקילות, כלומר רפלקסיביות, סימטריות, טרנזיטיביות, ונראה כמה נספיק בנוסף. שאלות על מה שרשמנו פה בצבע טיל? אוקיי, אז בואו ניגש למלאכה עצמה בצבע השחור. נוכיח שהתכונות הדרושות מתקיימות. נתחיל מרפלקסיביות, דיברנו בעריכות שבוע שעבר, איך הם נתחיל, מה יהי, מה לא יהי. צריך דבר בקבוצה, להראות שהוא נמצא עם עצמו זוג ביחס. פה זו טעות נקוצה, כשיש שאלה על זוגות סדורים, לא נקוצה, אבל לא צריך לקרוא אותו מדי. ורוצים להראות רפלקסיביות, לוקחים את הזוג A פסיק A. צריך לקחת איבר כלשהו מהקבוצה ולהראות שהוא בזוג עם עצמו. אם איבר מהקבוצה זה זוג, זוג כלשהו זה לאו דווקא A פסיק A, זה A פסיק B כלשהו. אז אנחנו לוקחים איזשהו A פסיק B, ששייך ל-N כפול N, צריך להראות שהוא נמצא בזוג עם עצמו ביחס. לפי הגדרת היחס S, צריך להראות ש... A חלקי C שווה, זה אותו דבר, כן? כי A ו-A ו-B זה אותו דבר. אז אכן, מכיוון שכל ביטוי שווה לעצמו, A חלקי 5 שווה ל-A חלקי 5, ו-5 חלקי B שווה ל-5 חלקי B, לפי הגדרת היחס S, נקבל שבאמת זה נמצא עם עצמו. עוד הערה שאני רוצה לומר בעל פה, משהו אינטואיטיבי, אסור לרשום את זה כמשהו שמשפט או משהו, אבל אינטואיטיבית זה קיים. הדוגמה הבסיסית ביותר ליחס שקילות זה שוויון. כל דבר שווה לעצמו זה רפלקסיביות, אם א' שווה ב', אז ב' שווה א', זו סימטריות. ואם א' שווה ב', ב' שווה ג', אז א' שווה ג', זו הטרנזיטיביות. אם רואים יחס שמוגדר באמצעות שוויון, כנראה שהוא יהיה יחס שקילות. וזה כנראה יעבוד באופן די מסביע רצון, כלומר מהיר והחלטי, כמו שעובד שוויון, שמה כל דבר שווה לעצמו. אז בסדר, יש לי שני רכיבים, אז זה רשום בפעמיים. אבל הראינו בהחלט אותו רעיון. כנה למשל לגבי הסימטריות, כן? מה אומרת סימטריות? סתם צריכה לרשום, כן? אבל פה על מבחינת ה... נראה איזה הבשר המתמטי עצמו, מה שבפועל צריך לעשות, הוא די מועט. כמובן, אנחנו לא מתלוננים, כן? רוצים שזה יהיה פתיר. שני, אמרנו צריך שיהיה קשה, כל אחד שכל את השיקולים שלו. יש לנו שני זוגות, כך שיש להם זוג ביחס, זה אני אעתיק מכאן. צריך להראות שגם הזוג ההפוך שלהם נמצא ביחס, כלומר, C פסיק D ו-A פסיק B אני מצא ביחס. עוד בלבול, לא נפוץ, אבל קורא לצערי מדי פעם, כששוב מדובר על זוגות של זוגות, במקום להפוך את הסדר בין הזוגות ובזוגות הקטנים לא לגעת כאלה האיברים הבודדים, הופכים את הסדר בתוך הזוגות, רושמים A, B, B, A. צריך לזכור פה שזוג זה איבר בודד, זוג לא נוגע, הוא קדוש, מה קרה מהרכב? זוג עם עצמו זה רפלקסיבי, להחליף את הסדר בתוך הזוג הגדול, הזוגות הקטנים, זו סימטריות. להיכנס לתוך הזוגות הקטנים, זה אנחנו לא עושים. צריך להראות שזה קורה, גם פה זה די חרטה, אז לכן, אם אפשר רושמים את זה. זה שהדברים שווים, פירושו, לפי הגדרת היחס, סברתי לכם, אלו מילות קסם, לא מזיק להשתמש בהן, לפי הגדרת היחס, שזה קורה.
שאולי יש לו ככה שמתקיים, שלא חושב שזה ככה זה מינוס או משהו, שמתקיים, אז כמובן אפשר לרשום זאת גם כך, באופן שבו אנחנו הופכים את הסדר של המשתתפים בשוויונות, שוויון שוב הארכיטיפ של יחס שקילות, קודם שהוא סימטר, א' שווה ב' אז ב' שווה א', ושוב, מה זה אומר השוויון הזה? זה אומר שהזוג שבו הרכיב הראשון הוא C פסיק D, והרכיב השני הוא A פסיק B, שייך ליחס S, ולפי הגדרת היחס S, נקבל ש... indeed, זה נמצא בו. אז, מן הסתם סעיף ראשון, אולי קושי יבוא בהמשך, אבל תכלס סתם הרישום מעיק, אבל... שוויון אנחנו יודעים שהוא מבחינת שקילות וגם בואו נרשום ואז ניתן מקום לשאלות כדי שנעבור לסעיף הבא על הטרנזיטיביות יהיו, לא נעים ולא נורא, שלושה זוגות ששייכים להם כפולן אני זורם עם א' ב' הלטיני אחרי די באות אי ואף כך שגם A, B, C, D נמצא ב-S וגם CD EF נמצא שם מה צריך להוכיח? צריך להראות שגם AB נמצא עם EF כל פעם נשמש בהגדרה של שוויון, זה לא יהיה מאוד מאתגר, אבל סתם פרחה לרשום. אני פה שוב יכול להעתיק ולהדביק, מה שלא הכי אפשר לעשות, כמו שאמרנו, אבל גם בהעתקה הדבקה, בטח נכתב יד ובציק. אבל טיפה הצקות שווה בשביל הפרס של הסוף. אז אכן, זה אני יכול להעתיק. כל המשפט הזה, פרד וחזור. ובאופן דומה, זה שיש לי CD EF שייך ל-S פירושו, כהגדרת יחס S שמתקיים אז באתון הבא C חלקי 5, E חלקי 5 וכאן יהיה לנו D, 5 חלקי D, 5 חלקי F שוב הרכיב הראשון חלקי 5 שווה לרכיב הראשון חלקי 5, 5 חלקי הרכיב השני שווה ל-5 חלקי הרכיב השני, הכרוגרפיה הזאת של הידיים, כמובן עם הערך השווה מעניין. מה אני יודע להגיד על השוויונים? אם א' שווה ב', ב' שווה ג', אנחנו יודעים להסיק שא' שווה ג', אז אם כן, אני אקח שזה שווה זה, וגם זה שווה זה. ניתן להסיק ש זה שווה זה, ה-A הקטן עם ה-E הקטן, אני מוציא עוד כמה מספרים, יהיה בסדר. באופן דומה, אני אקח ש 5 חלקי B שווה 5 חלקי D, וגם 5 חלקי D שווה 5 חלקי F, ניתן להסיק ש 5 חלקי B שווה E, למה נו? 5 חלקי F, על הריבנו, 5 חלקי B שווה 5 חלקי F, כלומר, גם זה וגם זה מתרחשים, ולכן, לפי הגדרת היחס S נקבל שאכן הזוג AB פסיק EF שייך ליחס מילה לסיכום מגיע לנו כאן נדרש סך הכל לא מזיק לשם משפטים כאלה כל התכונות הדרושות מתקיימות ולכן
S אכן יחס שקילות. שאלות על הדוגמה שעשינו פה, חברים. אוקיי. עכשיו הסעיף הבא. הסעיף הבא, למצוא מחלקות שקילות. אז זה יהיה בית, נכון? שצימתי את זה. כן, מי זוכר? מי יודע? מי זוכר? בוא נעשה פה רווח. הייג'אפ הזה ירוג אותי. אתם לא יודע, פעם שאלתי בזום, אז אני אספר לכם, כולם כולם כבר יודעים את זה, כמו שבזום. המחשב שלי, הפייג'אפ, משום מאוד קרוב לקונטרול. כאילו, כמובן, מי ש... HP בונות המחשב לבריאות, כן? הקונטרול הוא מקש מאוד שימושי פה, כל הסיבות נוצחה שאני פותח על כל הכחול הזה וזה, אז עם קונטרול, בדרך כלל הסיבות השמנות שלי מחליקות, ופוגעות הפייג' אפ ומעיפות לנו כלפי מעלה. נשימו לב לשאלה הבאה, מצאו את מחלקות השקילות, ושוב, מצאו פה, אמרתי, זה מילה טיפה אמורפית, הרי אם קבוצה אינסופית, מה בדיוק רוצים איתנו, מה אני חושב תשובה טובה? אז אמרתי, תסדרו עד שמרגיש לכם ש... ככה הייתי מסביר לכם שהייתי רוצה שתבינו, בסדר? אז 2, 3 ו-3, 2, מחלקות של הזוגות האלה ב-S, ושואלים האם הן שוות. אז שימו לב, לפני שמוצאים, כן, עוד לפני שמוצאים את מחלקות השקילות, אפשר לענות על השאלה לגבי השוויון. בפועל, הסעיף הזה, אני אומר לכם כמה הוא שווה, גם הוא שווה 4 נקודות, בסדר? הוא היה 6. בפועל, אני מוצא את המחלקות, זה חלק מהמשימה, ואז אני גם יודע להגיד די בקלות עם השוות, כי מצאתי אותן. אבל, אם משום מה אני מתקשה בלמצוא אותן, זה לא סוגר את הפינה גם על הפתחה הזאת לשאלה, שמין הסתם שווה, לא יודע, נגיד, זה 3 נקודות, זה עוד נקודה או משהו כזה, כן? נקודה פה, נקודה שם, ביחד זה מצטבר לעובר, לפי המשפט שאמרנו קודם. לפי המשפט החשוב קראנו לו. אם שני הזוגות האלו נמצאים ביחד ביחס, אז המחלקות שוות, ואם לא, אז לא. ויותר מזה, אנחנו יודעים שהן זרות. אז זה לא מה שאלו, רק שאלו על שוות או לא שוות. אז כדי ש... 2, 3, 3, 2 יהיה ביחס, מה צריך להתקיים? לפי ההגדרה של היחס S, המזרוב הזה, אבל בואו במקום האותיות נציב את המספרים. אז פה הרכיב הראשון, 2, 3 במקום האותיות, וכאן 3 ו-2, זה הרכיב השני. נכון, תראו שאני לא המצאתי? כן, נראה בסדר. האם זה מתקיים? What say you? כבר שאתם עדיין בחיים. אז השוויון השמאלי מתקיים, ועגלים כלפי מעלה מקבלים אחד. אבל השוויון הימני, נכון? השוויון הימני, השמאלי זה 2, 5 חלקי 3 זה 1 נקודה משהו, 1.666 לצורך העניין, עיגול כלפי מעלה זה 2, 5 חלקי 2 זה 2.5, עיגול כלפי מעלה ייתן לי 3. אז מכיוון ש זה לא שווה אחד לשני, נסיק שהזוג של הזוגות לא נמצא ב-S, ולכן, לא נמצא, תזמי? הכל בעברית, חייבים לסוף, הכל מתחרבש, ולכן מחלקות שונות. שימו לב שהמחלקות הכמותי הן מחלקות שקילות, פשוט אני בקורס מחלקות אחרות, אז אני לא טורח אלא אמרת שמילה שקילות כמותית. אז קודם כל הן לא שוות,
שאלות על מה שאמרנו עד לכאן? אוקיי, אז עכשיו אני יכול לדבר על ה... אני יכול לדבר על השאלה, במחלקות עצמה. אין לי המחלקות שקילות שוות, אז בואו נמצא את המחלקות. לפי ההגדרה, כן, אני נכנס לבין את זה. מחלקה של 2, 3, זו המחלקה הבאה. זו הקריאה, הקבוצה הבאה. כל הזוגות, בואו נקרא להן, ספסיקדיה, נערף. בקבוצה שלנו, N כפול N. שנמצאים ביחד עם הזוג 2, 3, ביחס. עכשיו, לפי ההגדרה של היחס S, אנחנו יודעים מה זה להיות עם 2, 3 ביחס, כן? זה ש2 חלקי 5 שווה ל-S, ל-C חלקי 5, וש5 חלקי 3 שווה ל-5 חלקי D. תראו שהצבתי נכון. 2 חלקי 5 שווה E. 2 חלקי 5 שווה ל-C חלקי 5, פירושו ש-C חלקי 5, שוב, אני אומר בלי כל הזמן ערך שלם העליון, ערך שלם העליון, אבל הוא תמיד שם ברקע, שווה ל-1, כן? כי ערך השלם העליון של 2 חלקי 5 זה 1. ויש 5 אופציות, נכון? והאפשרויות של C הן 1 עד 5. ברגע ש-C שווה 6, אז הערך השלם שלו זה יותר מ-1, זה 2. ברגע שהוא 11 זה כבר 3, וכן הלאה, כי נחלק ב-5, כן, ואז מעגל כלפי מעלה. אז אפשרויות ל-C זה 1 עד 5. מה לגבי האפשרויות של D? זה פירושו שהערך של 5 חלקי D זה 2, שוב, כי 5 חלקי 3 זה 1 נקודה משהו, ואחרי כחלות הכל ועיגול כלפי מעלה זה שווה ל-2. איזה D עושה את זה? 3 עושה את זה, מן הסתם, ו-4, נכון? 5 חלקי 4, ערך שלם שלו זה גם 2, וזהו. כאילו 5 חלקי 2 זה בכלל ערך שלם שהוא 3, כמו שכבר רשמנו עכשיו, אמרנו עכשיו עוד פעם, ו-5 חלקי 1 זה 5, 5 חלקי 5, חלקי 6, חלקי 7, חלקי 8, ועל זו הדרך, כולם לכשאעגל את זה כלפי מעלה אני אקבל 1, כלומר יש רק שני מספרים ש-5 חלקי D נותן 2, האפשרויות הן D שווה 3 ו-4, תראו שאני לא מתנסה שום דבר, כלומר, יש כאן סך הכל 10 זוגות, כן? 5 אופציות ל-C, 2 אופציות ל-D, מכיוון שזה לא מיליון, 10, בואו נטרח ונטרח את המפורט, כלומר, יש לי את 1 עם 3, 2 עם 3, 3 עם 3, 4 עם 3, ו-5 עם 3, ולעומתם במחברת, אותו דבר, דבר, בת. קורה פה עם 4 ברכיב השני. צריך ללכת לאיבוד פה. בוא אחר סיום. אז זו המחלקה של 2-3. שאלות על איך מצאנו את המחלקה הזו? אני רוצה להעיר פה, היה את זה גם בפעם קודמת. אחרי ששנייה תרגמנו מה שהבדידה רוצה, רגע, שנייה, מה זה רפלקסיבי, מה זה טרנזיטיבי, מה זה מחלקת שקילות, הדיון הוא כאילו, בכלל לא קשור לבדידה, כן? יכולתי לשאול לכם שאלה בקורס אחר, לא, זה קשור קורס אחר, אבל שיהיה. מה זה אומר? איזה סיפור פותר את זה? קצור אותו משוואה. אז אנחנו צריכים טיפה מספרים, טיפה זה, כל מקרה לגופו, כן? אבל בפועל, רוב העיסוק הוא בכלל לא בדידה אורגינל, אלא סתם מספחים. באופן דומה, בואו נמצא את המחלקה של החבר 3-2, ופה אני אעשה העתק הדבק ואשנה. אני עושה את זה לא רק כי אולי חוסך או לא חוסך, שוב, אפשר לספור ולראות, נראה לי שבסך כזה ועתיקים כזה, גופים גדולים וכן חוסך, כי אני רוצה שנראה שהדברים בפועל
חוזרים על עצמם. כן, כל הדברים יגיעים, מה שנקרא. אין בו באמת השתעה, לא כל דבר קרב הוא אותו דבר מחדש, אין בו בשלב הזה. ניצחנו אותו, כבר צברנו XP, רק חוזרים כדי למצוא את ה-Easter eggs. אז גם פה, החלפתי את 3 ב-2, אז אני שם פה 3, אני שם פה 2, והדברים עכשיו מאוד דומים, כן? עוד פעם, הדבר הזה, הוא אומר אותו דבר, נכון? במקום 2 חמישיות, אני חושב 3 חמישיות, ושנייה אני אעשה את זה בשורה נפרדת ככה, זה אומר ש-C הוא 1, והאפשרות של C הן אלו, 5 חלקי 3, פעם זה 5 חלקי 2 שווה ל-5 חלקי D, פירושו ש-5 חלקי D שווה 3, ושוב, הפעם יש רק אפשרות אחת, זה D שווה 2. 1, 5 חלקי 1 זה 5, 3, 4 נותנים 2, 5 במטה נותנים 1. המספר היחידי, כשנחלק בו את 5 לקבל 3, כשנעגל כלפי מעלה זה 2. אפשרות זה D שווה 2, כלומר, כמובן שאפשר לשאול אפשרות ביחיד, או אפשרות היחידה או משהו כזה, מה חלקת השקילות של 3, 2? היא 5 תזוגות הבאים. אלו, בסי עדיין רץ מ-1 עד 5, אבל ה-D זה 2. אני אומר, כאילו, אם עשינו את זה, השאלה הזו היא ברורה, כאילו, כן, לא צריך לעבוד בשבילה. אבל היה שווה להנחיש את השימוש במשפט גם בשבילה. בכל אופן, אלו המחלקות, וזה הסעיף הזה. שאלות על מה שאמרנו פה? אוקיי, אז בואו נעבור לסעיף הבא. הסעיף הבא, למצוא את מחלקת השקילות של M ו-N באופן כללי. זה כאילו גם 4 נקודות פה. בטח הגימל. אז מצוא מחלקת השקילות של M ו-N כלליים. עבור M ו-N כלשהו, כללי. מן הסתם הביטוי צריך להיות תלוי ב-M וב-N, כן? תארו את דברי המחלקה באמצעות M ו-N, וזה רשום בתרגיל, כן? לא סתם נסח את זה ככה, וחלקו את תשובותיכם. תשובתכם, אז זה יחיד אמור להיות, למקרים שונים, בהתאם לערכים שונים של N. וגם זה שווה 4 נקודות. אז פתרון. מהו זה שלנו? שוב, לפי ההגדרה, אין לי פה יותר מדי מה לעשות ולהתלהב, אני רושם את ההגדרה פשוט עם ה-M ו-N הכלליים ולא עם אותיות C ו-D כאילו, מה שיש לי פה זה זה. נחליף את ה-3 ואת ה-2 ב-M ו-N. גם פה, M ו-N. אבל במושב אמרנו, ביקשו מאיתנו לחלק לפי, קודם כל, מקרים שונים של N, כן? אז ביקשו שנחלק לפי ערכי N שונים, זה גם הגיוני. תוך כדי הסעיפים שכבר עשינו, ראינו את ההבדלים פה. הרי הדבר הזה, יש לו מספר מאוד מצומצם של אפשרויות. אז, מהן האפשרויות של 5 חלקי N? אז כאשר,
n שווה 1, 5 חלקי n שווה 5, כאשר n שווה 2, 5 חלקי n שווה 2, 3, סליחה, כי זה 2 וחצי, אני מעגל כלפי מעלה ועד 2, כאשר n שווה 3 או 4, 5 חלקי n שווה 2, אחרי עיגול כלפי מעלה, ובכל מקרה אחר, כלומר כאשר n גדול שווה 5, הערך השלם הוא 1. כלומר, לפני שאני דן ברכיב הראשון, ברכיב השני במחלקת שקילות, או שיש לי את 1, או שיש לי את 2, או שיש לי 3 ו-4, או שיש לי את כל מספרים אחרים. לא יכול להיות לי 3 עם 5, לא יכול להיות לי 2 עם 7, לא יכול להיות לי 1 עם 4. אלה המקרים השונים בהתאם ל-n. רגע, פה זה נראה כמו מינוס, אז אני עכשיו פה מוסיף מילה נקבל, איזה מכה, שמסודר. מה קורה ברכיב הראשון? בסדר, אז ברכיב הראשון, מה זה אומר שהערך השלם התחתון של M ו-C, כשמחלקים אותו ב-5, הוא אותו דבר? מה זה אומר על הקשר בין M ו-C? שוב, אנחנו פתרנו כמה סעיפים, יש לנו כבר איזושהי אינטואיציה שאומרת פחות או יותר לאן אנחנו רוצים להגיע. אם הערך השלם כאילו שנייה אולי נדק את זה, נעשה את זה מעט אחרת. כן, מה יכול להיות הפער בין הערך השלם בין M לבין C? כן? מה זה אומר? כן, מה אומר? עשו את זה ככה. מה אומר על הקשר בין M ו-C? כן, אולי יש שם פה, מה שמעתי פה בעל פה. לכן כאשר n שווה 1 בהכרח d, הרכיב השני שווה 1, כאשר n שווה 2 בהכרח d שווה 2, נראה את זה גם בדוגמאות שלנו, כאשר n שווה 3 או 4 אז d שווה 3 או 4, וכאשר n גדול שווה 5, אז d גדול שווה 5. זה כאילו המסקנה על מה אמור להופיע ברכיב השני, במקום ה-d מה יכול להיות, שוב, בחלוקה למקרים בהתאם ל-n. ועכשיו השאלה היא, השאלה היא, מה קורה ברכיב הראשון? זה ש-m חלקי 5 בערך שלם עליון שווה ל-c חלקי 5, מה זה אומר על M? אז אפשר סתם, יש לו דוגמה, לקחת דוגמה מספרית, זה לא מזיק, נכון? בוא נעשה אבל אחת, כי אני רוצה כן לסיים את הספרית רגיל, זה לא מקצור כבר. אם למשל M שווה 7, נקבל שצריך להתקיים, נקבל M חלקי 5, העיגול כלפי מעלה, זה 2, ולכן צריך להתקיים ש-C חלקי 5 זה 2. כלומר, C יכול להיות 6, 7, 8, 9, 10. דוגמה נוספת, אני יכול להתיק להדביק, אז אני כן אעשה את זה בכל זאת. אם למשל M שווה 31, אוקיי? אז לחלק ב-5, להגל כלפי מעלה, תראו שלא משקר, זה 7. אפשר להתקיים ש-C חלקי 5, העיגול כלפי מעלה, זה 7. כלומר, האופציות הן 31, 32, עד 35. מה קורה כאן באופן כללי? אני רואה את הערך השלם שלי, וה-C זה חמשת המספרים שמסתיימים בערך שלם עליון הזה, כן? C, כן? האפשרויות של C הם חמשת המספרים
טבעיים העוקבים, כלומר 1, 2, 3 וזה, שהאחרון בהם הוא הערך השלם העליון של M חלקי 5. שוב, בדוגמה שלנו, הערך השלם העליון הוא 2, אז האפשרויות ל-C זה, סליחה, 5 כפול, כן? כי זה מכפילים. אני צריך להיכנס סביב את המשחק חברה. הערך השלם פה זה 2, 2 כפול 5 זה 10, אז האפשרויות ל-C, 5 המספרים העוקבים שמסתיימים ב-10. הערך השלם הוא 7, כפול 5 זה 35, אז האפשרויות ל-C זה 5 המספרים, טוב, טבעיים ועוקבים, שמסתיימים ב-35. באופן כללי, האפשרויות של C זה 5 המספרים הטבעיים העוקבים שמסתיימים פה. כלומר, האפשרויות של C הן זה פחות 4, זה פחות 3, זה פחות 2, ועל זו הדרך. במספר עצמו כאילו. אני אעשה פה טיפה רווחים, שנראה את איפה הפסיקים יורדים ואיפה לא. זה כאילו מספר אחד, זה כאילו מספר שני, זה שלישי, זה רביעי. הרווחים הקטנים האלה. בשורה התחתונה, מה זאת אומרת המחלקות השקילות? בשורה התחתונה אפשר לרשום את הדבר הבא. מחלקת השקילות של M עם N שווה 1, זה כל הזוגות מהצורה הבאה. האיברים שרשמנו פה, בסדר? ואולי בגלל שהם חלקיהן זה מסך, בוא נקרא לו באות אחרת. כלומר, אם נסמן את הערך השלם העליון הזה, של M חלקי 5, באיזושהי אות אחרת, בוא נגיד T חבר אמיתי, אז האפשרויות של C הן 5T מינוס 4, 5T מינוס 3, 5T מינוס 2, 5T מינוס 1, ו-5T. יותר נאה. אז כאשר הזוג הוא M פסיק 1, הרכיב השני חייב להיות 1. הרכיב הראשון יכול להיות אחת מחמש האופציות האלו, כן? יש לנו פה 5 זוגות. 5T פחות 4 פסיק 1, 5T מינוס 3 פסיק 1. שימו לב, אני לא רושם את פורשות את T, אבל הוא תלוי ב-M, כן? לכן זה ביטוי של M, כמו שהם ביקשו מאיתנו. 5T מינוס 2 עם 1, 5T מינוס 1 עם 1, וברך לי פה פסיק, ו-5T עם 1. כאשר הרכיב השני הוא 2, אז אמרנו שהרכיב הראשון, השני חייב להיות 2. הרכיב הראשון שוב, הכפולות האלה, ה-5T האלה העוקבים, ממינוס 4 ועד ל-5T עצמו. כאשר הרכיב השני, זמנו אותם, בואו נסגור פינה עד הסוף, הרכיב השני הוא 3 או 4, אז אני רושם את שני הזוגות, גם שיש לי 3 וגם שיש לי 4. אז יש לי פה כאילו תורו כל הרכיבים האלה שבהם הזוג מופיע עם 3. אני אולי נשום את זה ככה בקצה, אני נשום כאילו X, ש-X שייך ל... X הוא 3 או 4. כל שום פעמים את הזוגות, ובכל מקרה אחר, ולכל N שגדול מ-5, מחלקת שקילות של M ו-N זה 5 האיברים האלו, כש-X, הרכיב השני, אפשר לקרוא לו גם D אם אתם רוצים, כמו קודם, הוא גדול שווה 5. משהו בסגנון הזה. זה כאילו תיאור גורף וכללי של של כל מחלקות השקילות. זמנו כבר תם לפני דקה, אני לא רוצה להתעכב עוד, רק לומר שאלו מה האינדקס, והאינדקס פה הוא אינסופי, כי יש כאן אינסוף מחלקות שקילות שונות זו מזה. שאלות על מה שעשינו היום אחרי שסיימנו, לפני שאנחנו סוגרים פה את הזום ואת העסק.
אוקיי, אם יש עוד נוספות, יכולים לסיים. כשהדברים יהיו מוכנים, שוב, זה ייקח מעט זמן, אבל אני מקווה שעד אור הבוקר זה יתרחש. אני אשלח לכם אותה המקלטה, וספציפית היום גם יש לנו סיכום. אם הכל הולך כשורה, אני אפגש שוב עוד יממה וחצי, כן, תתפר, יום רביעי בצהריים כרגיל, ישורת אחרונה, 4 שבועות, 3 תכלס נטו, חושבים לזה, עד לסוף הסמסטר, אז יש את העניין הקטן הקצמו שנקרא מבחן, אבל עליו אני אתגבר. שאלות בכל זאת של מישהו? שמור עצמכם תהיו לי בריאים, ובלי נדר, נפגש.